פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת שלח שנת תשפ"ד, נקדיש את השיעור בראש ובראשונה להצלחת יהודי שרחמנא ליצלן מועמד לצאת להורג בשבת קודש זו הבאה עלינו לטובה באיראן. שמו לתפילה ארווין נתנאל בן ציונה, זה השם שלו. הוא היד עליו כבר גזר דין מוות, וכולם מבקשים לקרוע שערי שמיים ולבקש רחמים על ארווין נתנאל בן ציונה, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יוציא אותו מצרה לרווחה, משעבוד לגאולה, ממוות לחיים. נקדיש גם את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל בתור שעה חולי ישראל, ולהבדיל לעילוי נשמת רבי צבי יהודה בן יעקב פסח זכרו לברכה. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם השבת פרשת שלח עוסקת בתחילתה, בראשיתה, בחטא המרגלים. חטא המרגלים פותח את הפרשה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, אני לא מצווה אותך, אבל אם אתה רוצה תשלח, כך כותב רש"י. לפי שבאו ישראל ואמרו, נשלחה אנשים לפנינו, כמו שנאמר, ותקרבון אליי כולכם, מופיע בתורה בפרשת דברים. ומשם, ומשה נמלך בשכינה, אמר, אני אמרתי לכם שהיא טובה, שנאמר, אעלה אתכם מעוני מצרים. חייהם שאני נותן להם מקום לטעות בדברי המרגלים למען לא יירשוע. אלה הדברים שכותב רש"י בשם חז"ל בתנחומה. לפני שניכנס לגופם של דברים, נעמוד ברשותכם על רש"י. רש"י קצר שמופיע כאן הוא מועתק מדברי מדרשים גם ברבא וגם בתנחומה. כותב רש"י, למה נשמחה פרשת מרגלים לפרשת מרים? לפי שלקתה על עסקי דיברה, שדיברה באחיה, ורשעים הללו ראו ולא לקחו מוסר. כותב כאן רש"י, למה נשמחה פרשת שלח, פרשת שילוח המרגלים, לפרשת מרים, שדיברה במשה רבינו, כמו שקראנו בשבוע שעבר, לומר לך שהמרגלים האלה ראו מה קרה למרים הנביאה ולא לקחו מוסר, לכן נשמחה פרשה זאת לפרשה הקודמת. הדברים יותר מפורשים במדרש תנחומה, ברבא, בפרשת השבוע, אומרים חז"ל, אמר משה, כי דור תהפוכות המה, שנבחרו מכל ישראל, אותם מרגלים, הקדוש ברוך הוא בחר אותם מכל ישראל, על ידי הקדוש ברוך הוא ועל ידי משה, שנאמר, ויטב בעיני הדבר, ויקח מכם 12 אנשים, אומרת התורה בפרשת דברים, מכאן אתה אומר, שהיו צדיקים, בעיני ישראל ובעיני משה, ואף משה לא רצה לשולחה מדעת עצמו, עד שנמלך בקדוש ברוך הוא על כל אחד ואחד, ואמר, פלוני משבט פלוני, ראוי הוא. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ראויים הם, שנאמר, וישלח אותם משה ממדבר פרן, על פי השם, ואחר כך לסוף 40 יום, אומר המדרש, נהפכו ועשו כל אותה צרה, והם גרמו לכל אותו הדור שלקו. לכך נאמר, שלח לך, זהו שאמר הכתוב, לא ידעו ולא יבינו, בחשיכה התהלכו, כי תח מראות עיניהם. מה ראה לומר אחר מעשה מרים? שואל המדרש, למה מיד אחרי שמרים הנביאה דיברה במשה רבינו מופיע שלילוח המרגלים? אלא שהיה צפוי לפני הקדוש ברוך הוא, שהם באים ואומרים לשון הרע על הארץ. הקדוש ברוך הוא ידע שהמרגלים יוציאו דיבה על ארץ ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא, שלא יאמרו, לא היינו יודעים עונשו של לשון הרע, לא ידענו מהעונש שלו. לפיכך, שמח העניין זה לזה, לפי שדיברה מרים באחיה, לקטה בצרעת, מרים הנביאה דיברה כנגד אח שלה, קיבלה צרעת, כדי שהכל יודעים עונשו של לשון הרע, כדי שכולם ידעו מה העונש של מי שמספר לשון הרע, שנאמר, אחר נשאו העם מחצרות, אחר שראו חומרת לשון הרע, והיו מסתכלים במעשה מרים, אף על פי כן לא רצו ללמוד, לכך נאמר, לא ידעו ולא יבינו, ולכך כתב שילוח המרגלים אחר מעשה מרים. אלה הדברים שמביא המדרש תנחומה וילקוט שמעוני בהרחבה גדולה. בא כאן הפסיקתי חכמים ושואל שאלה, מה זאת אומרת למה נשמחה? מה זה למה נשמחה? שואל הגור אריאל המהר"ל, שואל המשכיל לדוד.
המעשה קרה אחד אחרי השני, מיד אחרי שמרים דיברה לשון הרע, והייתה שבעה ימים סגורה, מיד אחרי זה שלחו את המרגלים. אז מה אתה שואל אותי, למה אני שמחה? ככה שואל המהר"ל בגור אריה, ואותו דבר המשכיל לדוד. אבל השבטי חכמים מביא דעה אחת, שמחלוקת קורח הייתה קודם לכן. המחלוקת של קורח הייתה לפני חטא המרגלים. כך הוא מביא. מה הראיה שהוא מביא? בסוף הפרשה הקודמת, למי שזוכר, הפסוק האחרון שמסיים את פרשת בעלותך כתוב, ואחר נסו העם מחצרות ויחנו במדבר פרן. חצרות זה אחד המקומות שבו עם ישראל חטא, כמו שמופיע בספר דברים בפרשה הזאת. משה רבינו מונה את כל המקומות שעם ישראל חטא בהם. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול שוב, בן פרן, בן תופל, לבן וחצרות בדי זהב. כותב כאן רש"י, אומר רש"י, בן פרן, בן תופל ולבן, אומר רש"י, חזרנו על כל המקרא ולא מצאנו מקור ששמו תופל ולבן, אלא שוכחן על הדברים שטפלו על המן, שהוא לבן, ואמרו נפשנו קצה בלחם הקלוקל. ומה שכתוב בן פרן, על ידי המרגלים שהוציאו דיבה, וחצרות, אומר רש"י, מחלוקתו של קורח. פירוש הדבר, מחלוקתו של קורח, זה מה שמופיע כאן. ולכן אמר להם, כותב רש"י, היה לכם ללמוד ממה שעשיתי למרים בחצרות בשביל לשון הרע, ואתם נדברתם במקום. אז על פי מה שרש"י כותב כאן, אומר רש"י, שהמחלוקת של קורח הייתה בחצרות, זה מה שכתוב. אומר לנו, שבטי חכמים, כתוב בפסוק הקודם, ואחר נסו העם מחצרות. מה קרה בחצרות? אומר לנו רש"י כאן, המחלוקת של קורח. אם המחלוקת של קורח הייתה, ומשה רבינו שלח אותה מחצרות, כמו שכתוב כאן בפרשה, וישלח אותה משה ממדבר פרן, מדבר פרן הייתה התחנה שבאה אחרי חצרות, אומר לנו שבטי חכמים, משמע שחצרות היה קורח. אז זה מה שרש"י שואל, אם חצרות היה קורח, אז למה נסמכה פרשת שילוח המרגלים לפרשת מרים? היית צריך לכתוב את פרשת קורח, ואחרי זה המרגלים, אז למה נסמכה? כדי שהמרגלים ילמדו מוסר ממרים, לכן נסמיך אותה אחד לשני. אלה הדברים שכותב שבטי חכמים. המשכיל לדוד, ואותו דבר גור אריה למהר"ל, לא מוכנים לקבל את זה. ואומרים, מה פתאום, בשום פנים ואופן לא. קודם כל היה מרים הנביאה, ואחרי מרים הנביאה היה מרגלים, וזה הלך לפי הסדר. מה השאלה, למה נשמחה? גם יש ראיה מדברי הרמב"ן, בעזרת השם, בשבוע הבא, ברצות השם יתברך, פרשת קורח. כתוב ברמב"ן, אומר הרמב"ן, מה פתאום קורח יכלה לחלוק על משה רבנו? שואל, והנכון בדרש שכעס קורח על נשיאותו של אליצפן במאמר רבותינו בתנחומא, מה שרש"י מביא, מה ראה לחלוק? ראה לחלוק היות והוא מינה את אליצפן בן עוזיאל, שהוא היה הקטן בין כולם, ולכן הוא יצא לחלוק עליו. זה מה שכתוב כאן בדברי רש"י הקדוש בתחילת פרשת קורח. אומר הרמב"ן במקום, תדע לך שהנה ישראל, בהיותם במדבר סיני, לא הראה להם שום רעה. כשעם ישראל היו בהר סיני, שום רע לא היה להם. כי גם בדבר העגל, שהיה חטא גדול ומפורסם, היו המתים מועטים מאוד, וניצלו בתפילתו של משה רבינו, שהתנפל עליהם 40 יום ו-40 לילה, והנה היו אוהבים אותו כנפשם, והיו שומעים אליו. ואילו היה אדם אחד, אומר הרמב"ן, מורד על משה רבינו בזמן ההוא, היו העם שוקלים אותו. אם מישהו היה מדבר אז, בתקופה ההיא נגד משה רבינו, על המקום היו הורגים אותו. ולכן סבל קורח גדולת אהרון, וסבלו הבכורים מעלת הלוויים, וכל מעשיו של משה רבינו. אבל בבואם אל מדבר פרן, ונשרפו באש התבערה, שבאו להר פרן ונשרפו באש התבערה, ומתו בקבורות התאווה רבים, וכאשר חטאו במרגלים, לא התפלל עליהם משה, ולא הצליח לבטל מהם הגזרה. ומתו נשיאי כל השבטים במגפה לפני השם. ונגזר על כל העם שיתמו במדבר ושם ימותו. אז הייתה נפש העם מרה, אומר הרמב"ן, עם ישראל הרגיש רע, היות הם אמורים להישאר במדבר 40 שנה, והיו אומרים בלבבם כי יבואו להם בדברי משה תקלות. משה רבינו הביא לנו את כל העניין הזה. ואז, אומר הרמב"ן, מצא קורח מקום לחלוק על מעשיו של משה רבינו, כי חשב שישמעו אליו העם. פירוש הדבר שמתי קורח יצא לחלוק? על פי מה שאומר הרמב"ן, רק אחרי שהיה המרגלים. לפני שהיה המרגלים לא היה להם מה לחלוק, כך אומר לנו הרמב"ן. אומר הגור אריה, ודאי שזה ככה.
ודאי שכל הסיפור הזה קרה רק אחרי המרגלים. ולכן הוא אומר, קודם כל היה מרים, ואחרי מרים היה מרגלים. לא היה קודם קורח, אלא קודם כל היה מרים, אחרי זה היה מרגלים, ורק אחרי זה היה קורח. כך הוא כותב. נו, יש לי לזה עוד ראיה. מה הראיה? בספר שנקרא ערוך לנר. הספר הוא לא שהוא לבעל ערוך לנר, ספרו על התורה נקרא בשם מנחת עני. מנחת עני לבעל ערוך לנר, הוא כותב שבעצם מתחילת הבריאה לא מצאנו עונשים על לשון הרע. הראשון שדיבר לשון הרע היה הנחש. הנחש הוא המספר לשון הרע, הראשון כידוע לכולם. והנחש דיבר על הקדוש ברוך הוא ואמר שמה שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לאכול מעץ הדעת, כי כל אומן שונא בני אומנותו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה קונקורנציה, ולכן הוא לא מרשה להם לאכול מעץ הדעת. מה העניש אותו הקדוש ברוך הוא? מה העונש? כתוב שהוא נתן לנחש, עשה לו צרעת, עשה לו חברבורות. כך אומר המדרש בפרשת מצוירו, זה שאתה רואה שיש צרעת לנחש, יש לו כתמים על הגב, זה סימן שהקדוש ברוך הוא הלקה אותו בצרעת. זה שאנשים מוכנים לשלם הרבה כסף כדי ללכת עם הצרעת הזאת של הנחש בנעליים שלהם, זה סימן שהבן אדם הוא דפוק. בדרך כלל אם אתה יודע שזה צרעת, תברח מזה כמתחווה קשת, אבל אנשים מוכנים לקחת אור של נחש ולשים אותו בתיקים וכל מיני דברים, זה הראשון שקיבל צרעת, זה היה הנחש. אומר הספר ערוך לנר, הבא בתור שדיבר לשון הרע, זה היה כעבור 2,200 שנה. ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם. במשך 2,200 שנה לא מצאנו לשון הרע בבריאה. לא מצאנו, אני לא אומר שאין, אבל לא מצאנו, אומר ערוך לנר. הראשון שמצאנו דיבר לשון הרע, ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם. איזה עונש הוא קיבל? קיבל צרעת? לא. הוא מת? גם לא. אז מה הוא קיבל? מה שקרה כתוצאה מזה שהאחים שנו אותו, מכרו אותו למצרים, זה היה תוצאה בגלל השנאה הזאת. נכון, כתוב בחז"ל הקדושים שמה שיוסף ישב בכלא במשך 10 שנים, 10 שנים הוא ישב בכלא, היות והוא אמר לשון הרע על 10 האחים שלו, כך אומרים חז"ל, לכן הוא ישב בכלא 10 שנים. כלא זה מעין הסגר, זה כמו מצורע שנמצא מחוץ למחנה. אבל בפועל התורה לא כותבת שיוסף ישב בכלא בגלל שהוא דיבר לשון הרע. חז"ל במדרש אומרים לנו את זה, שישב בכלא כי הוא דיבר על האחים שלו. אז לכן הוא ישב בכלא, ממתי? בגיל 17 כתוב ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם. בגיל 17 הוא נמכר, שנה אחת הוא היה אצל פוטיפר. בגיל 18 הוא כבר נכנס לכלא ל10 שנים, ואחרי זה עוד 2 נשאר שם, כי הוא אמר אם זה חרטני והזכרתני ועוצתני, ולכן ביקש פעמיים, נשאר שם עוד 2. אומר הספר מנחת אני, אומר בוא תראה דבר מעניין מאוד, הבא שקיבל צרעת, מי זה? הוא קיבל צרעת בינו לבין עצמו. מי זה? משה רבינו. מה אמר משה רבינו? והם לא יאמינו לי, אמרו לא נראה אליך השם. אז מה אומר קדבור? אתה לא מאמין, אבי ידך בחקיך ונהי אדום מצורעת כשלג. כמה זמן היא הייתה מצורעת? כמה זמן זה לקח? כמה דקה? כהרף עין. אמר קדבור, תחזיר ידך בחקיך והנה שם ידו כבשרו, חזרה בחזרה, כל כבתחילה. הוא לא הסתובב ככה מצורע כמה ימים. אמר לו, לא אמינו, בבקשה, שים ידך, תהיה מצורע, תחזיר בחזרה בחיקו. מנה שבה ידו כבראשונה, הכל חזר להיות כבתחילה. הראשונה שקיבלה עונש של צרעת, כמו שכתוב בתורה, על מספר לשון הרע, זאת הייתה מרים הנביאה. הירח קיבלה צרעת? לא, אבל דיברה לשון הרע, כן, היא אמרה על זה, אבל לא קיבלה, אתה לא מופיע עונש בתורה. זה כתוב בחזרה שהקדוש ברוך הוא הקטין אותה, זה כתוב, ובא אסקר לעולם, דיברנו על זה בפרשת מצוירו השנה. אבל לשון הרע שכתוב בחז"ל, שאמר מישהו רע, אמר על מישהו, זה מצאנו פעם ראשונה, מצאנו אצל הנחש, שאמר על הקדוש ברוך הוא שכל אומן שונא בני אומנותו. יוסף אמר על האחים, שהם אוכלים עבר מן החי, ורואים בבנות הארץ, וקוראים בבני השפחות עבדים, אז זה לשון הרע הבא. אבל הלשון הרע שמישהו קיבל צרעת, מי זה? מרים הנביאה, לכן אתה אומר כל יום. אתה אומר, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים, בדרך בצאתך ממצרים, אתה מזכיר את זה, שהחל מיציאת מצרים יצאו עם ישראל, כמו שכתוב בחז"ל, היו נקיים שלא שינו שמם, לשונם, מלבושם, ולא היו בהם דלתורין ומספרי לשון הרע. עם ישראל היה גדור בלשון הרע, לא דיבר לשון הרע, ויוד לא דיבר לשון הרע, אז עם ישראל הגיע לתיקון שלו. הראשונה שדיברה לשון הרע ביציאת מצרים, מי זה היה? מרים הנביאה, לכן מזכירים אותה בכל יום. זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים, בדרך בצאתכם ממצרים, ככה אנחנו מזכירים בכל יום, מצטווינו בתורה לזכור מעשה מרים. טוב, הבא בתור, כותב הספר ערוך לנר, אחרי שמרים קיבלה צרעת, וכולם ידעו, כי כולם חיכו שבוע שלם,
אז בצרת שקיבל משה רבנו, אף אחד לא ידע חוץ ממנו. הוא הכניס את היד שלו וניתן מצורת קשה לי. יוסף ישב בכלא 10 שנים, הוא לא ידע שהוא יושב בכלא 10 שנים, כיוון שהוא דיבר על האחים שלו, 10 אחים, אז הוא קיבל על כל 1 שנה. הוא אפילו לא היה מודע, הוא קיבל, כיוון שאשת פוטיפר תפלה עליו עלילת כזב, והשופטים היו כמו שופטי בגץ היום, ודחפו אותו לכלא 10 שנים רק כדי להשתיק את השמאלנים. אז לכן התחום נתנו את העונש הזה, באותו דבר, זה אותם סוג שהיו אצל הפרעונים במצרים, זה אותו סוג. אז ממילא, יש לנו את הסוג הזה, נפלא, אחרי שיש לנו את העניין הזה, אומר הספר ארוך לנר. ברגע שבן אדם ראה כבר דוגמה למישהו שמקבל עונש, שידע שהעונש הבא יהיה הרבה יותר חמור. זה לא יהיה יותר קל, זה העונש יהיה יותר חמור. לכן מה? הבא בתור המרגלים שהוציאו דיבה על ארץ ישראל, שאולי תגיד שזה פחות מלדבר על משה רבינו, כי בסך הכל הם דיברו על עצים ואבנים, הם לא דיברו על בן אדם, הם דיברו על ארץ ישראל, דיברו על עצים ואבנים, אמרו הארץ הזאת לא טובה. היית מצפה אולי שיקבלו עונש מוקטן יותר. מה הם קיבלו? הלשון שלהם יצא עד הטבור, והלך הלוך חזור, אומרת הגמרא, תולעים הלכו הלוך חזור מיום 9 באב ועד י"ז באלול, שהיום פטירת המרגלים, כמו שכתוב בשולחן ערוך, י"ז באלול, יום פטירת המרגלים. נו, נפלא ביותר. העונש שלהם לא נגמר בצרעת, שהייתה נגועה 7 ימים. עונש של מה? שיצא להם לשון עד הטבור, 0.5 מטר יצא הלשון החוצה, ולכן אמרו, אתה דיברת על ארץ ישראל, שארץ ישראל נקראת בנביא בשם טבור הארץ, כך קורא הנביא יחזקאל לארץ ישראל, כמו טבור העולם, כמו שהטבור במרכזו של הגוף של האדם, גם ארץ ישראל היא הטבור של העולם, היא המרכז של העולם. אתם דיברתם עליה לשון הרע, הלשון שלכם תצא עד הטבור, והתולעים ילכו, תולעים כידוע על כולם, אין כוחם אלא בפה. אז אחרי זה העונש שהם קיבלו, ואחרי זה הם מתו. אחד אמר, הם לא מתו מזה, הם מתו באסכרה. פירוש הדבר, שהם לא היו כמו מרים שקיבלו צרת. דיברו לשון הרע, יקבלו צרת, הם לא קיבלו צרת. מה הם קיבלו? מה הם קיבלו עכשיו? העונש שהם קיבלו, לשון עד הטבור, ובסוף הם מתו מזה. אומר הספר מנחת אני, הבא בתור כבר חטף עונש יותר חמור. מי? קורח ועדתו, שאמרו שמשה רבינו ממציא דברים מעצמו. קדוש ברוך הוא לא ציווה על ציצית, ולא ציווה על זה, ולא על מזוזה, ומשה רבינו ממציא את הכל מעצמו. מה הם קיבלו? הם נכנסו לתוך הארץ, שוכבים בתוך האדמה, וצועקים משה אמת ותורתו אמת, עד עצם היום הזה. כלומר, שכל אחד, אומר הספר מנחת אני, כל אחד מקבל עונש יותר חמור מקודמו. אבל אם אתה אומר שמה כדברי שפתי חכמים, שמה אומר שקודם כל היה קורח ורק אחרי זה מרגלים, אז לא יכול להיות שקורח נכנס לאדמה והם יצא לשונם, יוצא שהעונש שלהם הוא פחות מה שקרה לקורח. לכן אתה רואה שהעונש עולה, מזה אתה לומד שזה הסדר, כמו שאומר הספר מנחת אני. נו, אני שואל את השאלה, אז מה השאלה הזאת, למה נשמחה? אומר הספר מהר"ל בגור אריה, תירוץ מאוד יפה. התורה כאן לא כותבת מה שכתוב בספר דברים. אמר משה רבינו, ותקרבון אליי כולכם ותאמרו. מה אמרו? נשלחה אנשים לפנינו ויתורו לנו את הארץ. כאן התורה לא כותבת את זה. איפה התורה כותבת את זה? בפרשת הדברים. יפה מאוד. ותקרבון אליי כולכם. רבותיי, מתי עם ישראל יצא מהר סיני בדרך לארץ ישראל? מה היה התאריך? אומרת התורה בפרשת שבוע שעבר, פרשת בעלותך, אומרת התורה שעם ישראל יצא לדרך ב-20 לחודש אייר. ב-20 לחודש השני, בשנה השנית, לצאתה מארץ מצרים נעלה הענן. הענן יצא ב-20 לחודש אייר, הענן יצא לדרכו. עם ישראל הלך, כמה מרחק שיש בין הר סיני לבין ארץ ישראל, כמה זמן? אומרת התורה, 11 יום מחורב, דרך הר סעיר עד קדש ברנע. כך אומרת התורה, בפרשת דברים, בוא נקרא את הפסוק בפנים, אומרת התורה, המרחק שיש לך, אני מקריא לכם, פסוק ב' בספר דברים, 11 יום מחורב, דרך הר סעיר עד קדש ברנע. מה אומר רש"י? אמר להם משה, ראו מה גרמתם, אין לכם דרך קצרה מחורב לקדש ברנע כדרך הר סעיר, ואף הוא מהלך 11 יום. הדרך להגיע למקום הזה שנקרא בשם קדש ברנע, 11 יום. ואתם הלכתם אותם ב3 ימים. עם ישראל הלך את זה ב3 ימים. למה? כי הקדוש ברוך הוא רצה להכניס אותנו לארץ ישראל, מה שיותר מהר. שהרי ב-20 באייר נסעו מחורב, אומר רש"י. ב-20 באייר יצאו מ...
הר סיני, שנאמר ויהי בשנה השנית, בחודש השני, ב-20 לחודש, נעלה ענן. ובכ"ט בסיוון שלחו את המרגלים מקדש ברנע. אז כמה יש לך מרחק? מה המרחק שיש לך? אם יצאו ב-20 לחודש אייר, אז יש לך עד ראש חודש, יש לך 10 ימים. ועוד 29 יום בסיוון שהשתשכו המרגלים, אז כמה זמן יש לך? 39 ימים, נכון? צא מהם 30 יום שהיו בקברות התאווה. קראנו בשבוע שעבר, לא יום ולא יומיים ולא שלושה, עד חודש ימים, עד שיצא לכם מהאף והיה לכם לזרע. 30 יום ישבו שם ואכלו בשר. עשו בקברות התאווה 30 יום. שאכלו הבשר חודש ימים. ושבעה ימים היו בחצרות, שהמתינו למרים הנביאה, להסתגר שם מרים. נמצא בג' ימים, הלכו את כל הדרך. פירוש דבר, הקדוש ברוך הוא איץ אותם, להכניס אותם לארץ ישראל, מה שיותר מהר. וכל כך הייתה שכינה מתלבטת בשבילכם למהר בידכם לארץ, בשביל שקלקלתם, הסב אתכם סביבות הר סעיר 40 שנה. בשביל זה הקדוש ברוך הוא סיבב אתכם במשך 40 שנה. אלה הדברים שכתובים ברש"י הקדוש, תחילת ספר דברים. אם ככה אומר המהר"ל בגור אריה דבר נפלא. תראו דבר פלא. אומר המהר"ל, מתי באו עם ישראל ואמרו, נשלחה אנשים לפנינו ויתורו לנו את הארץ? מתי זה קרה? מה אומר משה רבינו? ותקרבון אליי כולכם, אנשים, נשים וטף, באתם בלי סדר, כולם באתם לשלוח. מתי זה קרה? אומר הגור אריה, זה ודאי שזה קרה באותם ימים שיצאו מהר המוריה, עוד לפני שהגיעו למרים. בדרך הזאת זה כבר קרה. אז למה התורה לא כותבת את זה? למה התורה לא כותבת? ברגע שיצאו מהר חורב, שהקדוש ברוך הוא יגיד, באו למשה רבינו ונשלחה, ובאו וביקשו בקשה, מבקשים ממך, נשלחה אנשים לפנינו ויעטורו את הארץ. למה התורה לא כתבה שום דבר? התורה לא כתבה על זה שום דבר. למה? כי הקדוש ברוך הוא רצה להסמיך את עניין המרגלים לחטא מרים. כי אם לא יהיה למי ללמוד, אתה לא יכול לתבוע מהם. לכן למה נשמחה? למה הקדוש ברוך הוא לא כתב לנו קודם בתורה? נשלחה אנשים לפנינו ויעטורו לנו את הארץ. למה אתה לא כותב את זה? מה התשובה? אתה יודע למה לא כותב את זה? כי רציתי להסמיך את זה לזה שמרים הנביאה קיבלה צרת, שהמרגלים ילמדו ויקחו מוסר מזה. עד כאן הדברים שמביאים רבותינו בסייעתא דשמיא. השאלה ששואלים המפרשים, וכמה מפרשים, ראיתי את זה בראש ובראשונה בספר אוזניים לתורה, ששואל את השאלה הבאה, איך אתה יכול ללמוד קל וחומר ממרים הנביאה ללשון הרע שדיברו על ארץ ישראל? מרים הנביאה דיברה במשה רבינו, אדון כל הנביאים, אדם חי. הם דיברו על ארץ ישראל, שאמרו שהארץ הזאת לא טובה. איך אתה יכול לקחת קל וחומר ממה שאמרו על משה רבינו לגבי ארץ ישראל, שמדברים על עצים ואבנים? להגיד שהארץ הזאת לא טובה, מה זה הקל וחומר שאתה אומר? אם על משה רבינו קיבלו כזה עונש, ודאי שעל ארץ ישראל. מה הדמיון? ארץ ישראל זה עצים ואבנים? כך שואל הספר אוזניים לתורה. ושני תירוצים לו. בתירוץ הראשון הוא אומר שהקל וחומר בא מסיבה פשוטה מאוד. היות ומשה רבינו אמר שהוא כלום, ואנחנו מה? אז הוא פחות מעצים ואבנים. אם אחד שאומר ואנחנו מה אני כלום, ואחד שאומר אני כלום ואתה מדבר על כלום, אתה מקבל שבוע צרת, אז מי שמדבר על משהו, על אחת כמה וכמה. כי ארץ ישראל סוף סוף ארץ ישראל. אברהם אבינו אמר ואנוכי עפר ואפר. הוא אמר אנוכי עפר ואפר. משה רבינו אמר אני אפילו לא עפר ואפר. מה אני? כלום. אני מה? אומר הספר אוזניים לתורה, אם אתה מקבל עונש על מה, ודאי שאתה מקבל על עצים ואבנים, כי עצים ואבנים זה יותר ממה. זה התירוץ הראשון שכותב הספר אוזניים לתורה. התירוץ השני שכותב אוזניים לתורה, אומר דיתה לך, ארץ ישראל זה לא דבר מת, זה לא עצים ואבנים. ארץ ישראל חיה, ארץ ישראל נושמת, ארץ ישראל מענישה. אתה רוצה? בוא נקרא פסוקים בתורה. כתוב בחז"ל, שמי שלא מודה בארצו, לא נקבר בארצו. כך כתוב בחז"ל. נכון? משה רבינו באו אליו ואמרו לו, איש מצרי הצילנו מיד הרועים, וגם דלו דלה לנו. משה רבינו לא אמר להם, אני לא מצרי, אני עברי. נתן להם לזרום, אמרו מצרי, מצרי, הכל טוב מאוד. אומרים חז"ל, מי שלא מודה בארצו, לא נקבר בארצו, הוא לא אמר עברי. יוסף הצדיק שאמר, הוא עברי, אז הוא נקבר בארצו, כך אומרים חז"ל. אתה רואה שהארץ הזאת תובעת את עלבונה. אומרת התורה בפרשת בחוקותיי, קראנו לפני חג השבועות, אז תרצה הארץ את שבתותיה, כל ימי הושמה, ואתם בארץ אויביכם. והארץ מקיאה את החוטאים, המטמאים אותה. ולכן אומר לנו הספר אוזניים לתורה, זה לא ארץ רגילה. שוויץ לא מקיאה את היושבים בה, וגם לא סין, אף אחד לא מקיא אותם. ארץ ישראל מקיאה. כותב הרמב"ן בספר בראשית, בפרק י"ט, פסוק ה', ודע כי משפט סדום היה למעלת ארץ ישראל, כי מכלל נחלת השם.
ואיננה סובלת אנשי תועבות, כתוב כאן ברמב"ן. הארץ הזאת לא סובלת אנשי תועבות. וכאשר תקיא את הגוי, תקיא את הגוי כולו מפני תועבתם הקדומה, ולכן מה? היא תקיא את העם, גם כי הם העם שהיו רעים מכולם. ולכן אומר הרמב"ן דע לך, שהארץ הזאת, ארץ ישראל, קיבלה את העונש הזה רק בגלל שהיא ארץ ישראל. אם הייתה ארץ אחרת, זה לא היה קורה. ולכן הקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו כמהפכת סדום ועמורה, עד מה הוא צבועים אשר הפך השם באפו וחמתו. כי יש באומות רעים וחטאים מאוד, כותב הרמב"ן, ולא עשה בהם ככה. אבל למעלת הארץ הזאת היה הכל כשם השם, כי המקום הוא היכל השם. אלה הדברים שכותב הרמב"ן. אז ארץ ישראל זה מהות אחרת לגמרי, ארץ ישראל זאת מעלה אחרת לגמרי. אומר הספר אוזניים לתורה, הקדוש ברוך הוא תובע את העלבון שלה. טוב, ראיתי פעם בספר, אני לא זוכר באיזה ספר ראיתי את זה, אני חושב או עם רי שמאי אולי, או משהו אחר, לא הצלחתי למצוא את זה השבוע, אבל ראיתי תירוץ מאוד יפה פעם. מה קל וחומר שלומדים, מה ששואל האוזניים לתורה, מה קל וחומר ממרים שדיברה במשה רבינו על ארץ ישראל, שזה דיבור על עצים ואבנים. הוא אומר תירוץ מאוד יפה. הוא אומר, דע לך, שמשה רבינו, הקדוש ברוך הוא לא בא למרים בתלונה, למה דיברת על משה רבינו, כי פה אל פה אדבר בו ומראה בלא בחידות. מה הוא אמר? כיצד לא יראתם לדבר בעבדי במשה? זהו, נגמר. כאן זה נעצר. מה אומר רש"י? בעבדי אף על פי שאינו משה, ובמשה אף על פי שאינו עבדי. אחרי זה אמר, פה אל פה אדבר בו, מה שאלה מרים? מרים הנביאה שמעה שמשה רבינו פרוש. משה רבינו פרש מציפורה. ומה פתאום הוא פרש מציפורה? אני נביאה לא פחות ממנו. אהרון אחי נביא לא פחות ממנו. אבא שלנו היה נביא לא פחות ממנו. מה הוא פרוש? אנחנו שקבלים נבואה, אנחנו מתארים ומקבלים את הנבואה. מה פתאום משה רבינו פרוש? מאיפה הוא לקח את זה? אלא מה? יכול להיות שמשה רבינו, יש לו איזה בעיה עם אשתו, אז היא ניתנה להתערב. אומר הרמב"ם, מרים הנביאה, בזכותה נולד משה רבינו. בזכות מה? אמרם חזר ליוכבד, בזכות מי? מרים הנביאה. מי חיכתה לו ליד היאור? מרים הנביאה. עמדה שם ותצצה באחותו מרחוק לדעה. מי הביאה לו מנקת? מרים הנביאה. הכל מרים הנביאה. מרים הנביאה גם לא דיברה לשון הרע, היא רק לא חשבה שמשה רבינו יש לו מעלה יותר מאשר היא ויותר מאשר אהרון הכהן. ועל זה היא קיבלה עונש צרעת הראשונה, והצרעת הזאת היא כזאת צרעת שכל יום אנחנו מזכירים את מרים. את מרים אנחנו מזכירים כל יום, מזכירים אותו. למה מזכירים אותה? הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים, הסתווינו לזכור. פירוש הדבר, לא כל אדם אתה זוכר אותו בכל יום. את האבות הקדושים אתה זוכר. אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב. משה, אתה אומר בעז ישיר, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, אתה אומר בקורבנות, וידבר השם אל מוישה לימו, אתה מזכיר את מוישה רבינו. אתה מזכיר את האבות הקדושים, אתה מזכיר בעקדה. את כולם אתה מזכיר? לא. כמה שבטים אתה לא מזכיר? את אהרון הכהן אתה מזכיר? אתה לא מזכיר בכל יום. אלה שמברכים ברכת כהנים, אשר גישנו אותה וציוונו בברכתו של אהרון, לברך את עמו ישראל באהבה, אז יש לך את הברכה הזאת שאתה מזכיר אותו. לא כל אדם אתה מזכיר אותו. את מרים הנביאה אתה מסתווה להזכיר כל יום בציווי המורה יתברך. אתה מכוון מצוות ססי מדאורייתא לזכור את המעשה הזה. רבותיי, מה עשתה מרים? היא בסך הכל שאלה, האם למשה רבנו יש מעלה מאשר שאר הנביאים? היא לא ידעה, לא ידעה. על חוסר הידיעה הזאת מקבלים כזה עונש. מה אמר הקדוש ברוך הוא? כיצד לא יראתם לדבר בעבדי במשה? לפני שאני אומר לכם, פה אל פה אדבר בו ומראה בלא בחידות, ותמונת השם יביט, לא מדבר כרגע על המעלה. שאלה אחת אני שואל, שאלה אחת פשוטה. תגידו, בחרתי בו להיות נותן התורה, נכון? בחרתי בו להיות נותן התורה? אמת. בחרתי בו מלא אותך, אהרון הכהן, ולא את מרים ולא את אמרם. מי נבחר מכל עם ישראל, נבחר המין האנושי, מחציו ומעלה אלוקים, מחציו ומטה איש? מי? משה רבינו. איך לא יראתם לדבר בעבדי במשה? אתם לא יודעים מהו. אתם לא יודעים מיהו. אין לכם מושג. דבר אחד אתם יודעים, בחרתי בו. שלוש פעמים עלה למרום, עלה חזור, שלוש פעמים מישהו מכם עלה למרום בקושי על סולם. אז מה אתם מדברים? הבן אדם היחיד שעלה למרום שלוש פעמים, הלב אל משה אמר, הלל, היתה ואהרון, נדב ואביהו ושבעים, מי למעלה? משה רבינו. איך אתם לא מפחדים להבין שאם בחרתי בו, אם הוא הדמות שנבחרה על ידי להיות נותן התורה, אתם מבינים שהמעמד שלו אחר מעמד שלכם? עוד לפני שאני מדבר על פה אל פה, אדבר בו ומראה בלא בחידות. עצם זה שאמרתי משה רבינו, עבדי, הוא העבד שלי, הוא כבר עמד מרומם. על אותו בסיס, רבותיי, אותו בסיס.
אומר אותו ספר דבר נפלא, מזה תלמד קל וחומר. לקדוש ברוך הוא יש את כל הארצות, יש לו גם את שווייץ, וגם את אוסטריה, וגם את איטליה, וגם את גרוזיה, וגם את הונגריה, וגם את פראג, הכל שלו. הוא לא נתן לנו לא את שווייץ, ולא את אוסטרליה, ולא את אוסטריה, ולא את הונגריה, ולא את פולין. את מה הוא נתן לנו? את ארץ ישראל, זאת הארץ. הקדוש ברוך הוא בחר את ארץ ישראל מכל הארצות לתת לנו אותה, אומר כל יום. אתה הוא השם אלוקים אשר בחרת באברהם, ואותתו מאורקתי, ושמת שמו אברהם, ומצאת את לבבו נאמן לפניך, וחרות עמו הברית, לתת את ארץ הכנעני, החיטי, האמורי, זה הקדוש ברוך הוא נשבע לתת לנו. זה הארץ הזאת, הקדוש ברוך הוא הבטיח. הוא לא נתן לנו את שווייץ, לא נתן לנו את אוסטריה, מה הוא נתן לנו? את הארץ הזאת. אם הקדוש ברוך הוא בחר מכל הארצות, לקרוא לאברהם אבינו בחרן, הוא אומר לו, לך לך מארצך, ותבוא לארץ ישראל, כי זאת הארץ, ותלך בבקשה, אני רוצה להראות לך את הארץ אשר לך אתננה. אם הקדוש ברוך הוא בחר מכל הארצות, בחר בארץ ישראל לתת כאן את הארץ הזאת, איך לא פחדתם לדבר על הארץ הזאת? איך לא פחדתם? כמו שהיה לכם צריך להיות פחד לדבר במוישה רבנו, כי בחרתי בו מכל הנביאים להיות אותן התורה, איך לא פחדתם להוציא מילה רעה לארץ ישראל, שנבחרה מכל הארצות ייתן אותה לעם ישראל? אלה הדברים שכותב, כותב הספר כמדומני, אמרי שמי, לבאר את הדברים. טוב, לאחר שלמדנו את זה, בעזרת השם אני רוצה להיכנס לתוך סוגיה אחת וללמוד אותה. נראה כמה נספיק היום, אם לא נספיק את זה פעם אחרת, בוא נלמד ברשותכם. רבותיי, רש"י הקדוש כותב, המרגלים ראו מה קרה למרים ולא למדו מוסר. מי אמר שצריך ללמוד מוסר? מי אמר? למדנו מכאן מרש"י הקדוש שמעתיק את דברי התנחומה. כל מה שאתה רואה וכל מה שאתה שומע, יש איזה תפקיד אחד. מה התפקיד? התפקיד הוא שתראה ותלמד. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתשמע או תראה דברים ולא תלמד מהם. זה מה שרש"י כותב. אומר רש"י, המרגלים ראו מה קרה ולא לקחו מוסר. למה? מי אמר לך צריך להיות מוסר? אומר הבעל שם טוב, כל מה שאתה רואה וכל מה שאתה שומע, זה הכל מדבר אליך. מדבר אליך. אתה שומע דברים, זה מיועד אליך. אתה רואה דברים, מיועד אליך. איפה ראינו את זה? לפני שבועיים. למה נשמחה פרשת נזיר לפרשת סוטה? מה אומר רש"י? למה נשמחה? לפי שהרואה סוטה בקלקולה, יזיר עצמו מן היין. אני רוצה לשאול אתכם, ומי שלא רואה סוטה בקלקולה, יש מעניין לשתות יין? גם אין עניין לשתות יין. אז למה אתה אומר לו, מי שרואה סוטה בקלקולה? יין כתוב, תסתכלו בחז"ל, כמה צרות באו לעולם בעקבות היין. החל מי? נוח, ואחר כך לוט. תראו מה קרה בכל השיקורים שקרו לנו לאורך הדורות, תראו מה קרה לנו כתוצאה מהם. אומרים חז"ל, כמה וווים נאמרו ביין, כמה וי נאמר על היין, גמרא בסנהדרין, גמרא. חז"ל הקדושים מדברים, נכון, יין זה דבר, יין ישמח לבב אנוש, עושים קידוש על היין, אין שמחה אלא בבשר ויין. אבל כמובן שאנחנו לא חוגגים מסביב ליין, היין אצלנו זה לא איזה משקה שאתה אומר בלי מים אני לא מסתדר. יין בסדר, בשבת עושים קידוש על היין, בסייעתא דשמיא יצאת ידי חובה. אז למה רואה סוטה בקלקולה? אם יין זה לא טוב, כי זה מביא, כמו שאומרים לסוטה, הרבה יין עושה, הרבה ילדות עושה, היין גרם לך, סיבב לך את הראש, אז תגיד לכולם לברוח מהיין, למה רואה סוטה בקלקולה? אומרים חז"ל, יש כאן לימוד. מה הלימוד? הקדוש ברוך הוא הביא אותך. אתה עולה לירושלים, אתה יהודי נכבד, אתה אדם חשוב מאוד, עולה לירושלים להביא קורבן עולה. ברוך השם, הבאת עולה, הגעת עם ג'יפ טויוטה, באחורה יש בהמה, ואתה לוקח אותה לירושלים, ולוקח אותה עכשיו להביא קורבן, ובודקים אותה מימומים, והכל בסדר גמור. איך שאתה מגיע, אתה רואה סוטה שמשקים אותה עכשיו. פורים את שער ראשה, משקים את מוחקים את השם על המים, אומרים לו בבקשה, אם סתי תחת אישך, יכנסו המים האלה במעייך, וצפתה בטנך ונפלה ירחך. אתה אומר, האישה, אמן, אמן. ואם לא, יהיה לך בעזרת השם ברכה, ילד קצרים, תלדי ארוכים, שחורים לבנים, בנות, בנים, שמחה וששון אור ליהודים. הוא מגיע לשם בדיוק באקט הזה, שפורעים את שיער ראשה, ומשקים אותה, ומוחקים את שם על השם על המים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, ינקלה, יכלת לבוא חצי שעה קודם, לא היית רואה. היית מגיע עם הטנדר רבע שעה אחר כך, מה היה קורה? גם לא היה קורה כלום. אם באת בטיימינג הזה, באת מה, אז מה קורה? באת בטיימינג הזה, אז מה? סימן שהקדוש ברוך הוא אומר, זה, איך אומרים בעברית? This is for you, זה בשבילך. הבנת? הקדוש ברוך הוא מראה את זה לך, זה אדוני מדבר אליך.
לכן הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. כל עם ישראל ראה שמרים נתקעה. היה אפשר להגיד שמרים קיבלה ציפורן חודרנית, היא לא יכולה ללכת, ומחכים לה, לא? קיבלה צרעת, וכולם ידעו שהיא קיבלה צרעת. לא העלימו זה מאף אחד. לא העלימו, וכולם ידעו שהיא קיבלה צרעת, והייתה מופרשת מכולם. אין אחד שלא ידע. וזה ענה דבר נורא, מה שעברה מרים הנביאה. אם ככה, המרגלים האלה ראו, הקדוש ברוך הוא הראה לנו דבר, ועשה את הפעולה הזאת כדי שנלמד, ולא לקחנו מוסר. מכאן אני רוצה לקחת, רבותיי, מה שרבותינו מלמדים אותנו לאורך כל הדורות. כל מה שקורה עם האדם, כל מה שהוא רואה, וכל מה שעובר עליו, זה הכל דשי משמיים. הכל דשי משמיים. זה שהקדוש ברוך הוא הביא את המלחמה בשמחת תורה, זה דש משמיים. הקדוש ברוך הוא לא מרוצה מההתנהגות שיש כאן בארץ ישראל כלפי התורה הקדושה. עם משה הבאנו בשבוע שעבר, ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה, קום השם, מה כתוב? ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך, איך? ברגע שאתה אומר, ויהי בנשוא אהרון, שאתה יודע לכבד את אהרון ובתוכו הלוחות, אתה יכול לדעת שאתה זוכה להניס את האויבים. אבל אם מבזים את כבודה של תורה, מבטאים את כבודם של לומדי התורה, וחושבים שככה תהיה להם הצלחה, אז אומר לנו חז"ל, תדע לך, עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, בזכות מה? בזכות התלמידי חכמים, שהם הוגים בתורה, זה הזכות שמגינה, זה הזכות שמגינה עלינו. אם אתה קורט את האילן שעליו אתה יושב, הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. אתה חושב שתכביד את העול ותגרע מלומדי התורה, אתה תנצח במלחמות, לא יהיה פה כלום, לא תצליח לגבור על שום דבר. כל אחד אתה תעשה פה, תקבל מכה שם, תקבל מכה שם, תקבל מפה. ההצלחות יימשכו, מלחמה שנמשכת כבר 9 חודשים. 9 חודשים לא הייתה מלחמה כזאת. רק עיוור לא רואה שהקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. עיוור וחרש גם יחד. עליו נאמר חרש שויטה וקוטן. הכל ביחד, חרשים ואילמים, ולא רואים תחו עיניהם מרות מה שמתרחש כאן. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. יש דיבורים של הקדוש ברוך הוא. אתה רוצה לראות דיבורים? בבקשה, חז"ל הקדושים מלאים בזה. רב פאפה אומר את הגמרא, נפל מהסולם. נפל מהסולם. הגובה של הסולם היה 2 קומות. 2 קומות, כמו הגובה של התקרה פה. 2 קומות, נפל למטה. ברוך השם, נעמד על רגליו בדק, הכל עובד. ברוך השם, ברוך השם, העיניים, ידיים עובד, רגליים עושה, עושה ככה עם הראש, הכל עובד ברוך השם. הוא רוצה לבדוק, אולי זעזוע המוח. זעזוע המוח, אתה לוקח את האצבע, מביא אותה לאף, עושה ככה. אם אתה מצליח להביא אותה לאף, סימן שאין לך זעזוע מוח. או אם אתה הולך על קו, רגל על רגל, ככה אחד אחרי השני ואתה לא נופל, או שאתה עומד על רגל אחת ועושה ככה, אז סימן שאת הכל בסדר. הוא בדק, הכניס לאף, שם על הראש, עשה ככה, הכל בסדר, הכל עובד. אין זעזוע מוח, ידיים עובדים, רגליים עובדים, עיניים עובדים, הכל בסדר. מה אתה היית עושה? נפלת מסולם, אתה מרים ידיים למורה, אומר, ריבונו של עולם, אתה אוהב אותי. אתה אוהב אותי, אני אוהב אותך. ברוך השם, מלמעלה נפחתי ויצאתי בשלום, ריבונו שם, אתה אוהב אותי, ואתה פותח בשיר, הקדוש ברוך, נכון? אתה פותח לשיר, ברוך השם. ריבונו של עולם, בשבת, אני אעלה הגומל, בעזרת השם, ערך הגומל, יביא לבית הכנסת קיגל ואת שון וגלק ויתמלכו שחולנו מהרו, ונביא להם הרינג, ודג מלוח ומלניר תהרינג, ועם הציות, וברוך השם, סלמון מאושן, וברקוביץ' לא מאושן, כל הסוגים, תביא להם, ברוך השם, וכולם יאכלו, ואני אספר להם על הנס שהיה. יעשו לחיים, ויהיה מצה ברוך השם, נפרע וששון. רב פאפה לא דיבר לא על ברכת סוידוה, ולא על שום דבר, התיישב על הרצפה, ומה עשה? חשבון נפש. מה חשבון נפש? הוא רוצה לדעת למה זה קרה. מה זה קרה? אם זרקו אותי מקומה שנייה, למה? רצו להרוג אותי. רצו להרוג אותי, סקילה, מגובה 2 קומות. למה? על מה מקבלים סקילה? או על חילולי שבת, או על עבודה זרה, אלה הדברים שמקבלים על זה. מה קרה בסוף? הוא אומר, לא בדקתי, בדקתי, לא מצאתי. לא חילול שבת, לא עבודה זרה. הוא שאל את החברים שלו, תגידו, אולי אתם יודעים משהו שאני לא בסדר? מה אמרו לו? שמא הענמת עיניך מן הצדקה. אולי אתה לא נותן צדקה. מה אתה עושה? מעלים עיניים מן הצדקה. אתם יודעים מה זה מעלים עיניים מן הצדקה? פה בבית הכנסת באים הרבה ברוך השם לאסוף כסף, נכון? ברוך השם, באים אנשים, יש פה תפילת שחרית, ראים כל יום 10-15 אנשים, כולם עושים כסף, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. יש אנשים שברגע שמישהו נכנס לאסוף כסף, אפילו שהוא באמצע פסוקי דזמרו, מה הוא עושה? שמע ישראל, ומסתכל אם ההוא ישראל הזה כבר הלך, ברוך השם. אז הוא אומר אחד, מושך את עצמו באחד, אז שיוצא נשמתו של העני, ויוצא מהמקום הזה.
המעלים עיניך מן הצדקה, נקרב על הבני בליעל, אומרים חז"ל. מה אתה מעלים עיניך מן הצדקה? אולי זה? אמר, טוב, אני אבדוק את עצמי. במקום לעשות קידוש ולשמח, לא קרה שום דבר. אז אם זה אדם קרימינל, מה הוא עושה? נפל מהסולה, אומר, זה פרנסה בעזרת השם. זה פרנסה. נשכב על הרצפה, נזמין את זה, אני אעשה הצולה, ואיחוד הצולה, יגיעו כל הארגונים, 17 אופנועים, כל אחד יחטוף צינור, ואני אגיד שאני לא רואה שום דבר, רואה מטושטש, שזה 100 אנשים באו ביחד, ואני רואה את הכל ורוד, ומטושטש, וכפול, ומרובע, ויקחו אותי לסיטי, ו-MRI, וגשפט, ונעשה פרנסה, ברוך השם. הסולם הזה ישלם מחיר, מה אתה חושב? אני נפלתי מהסולם, וזה לא ישלם מחיר. הוא ישלם את הקידוש, ואפילו סודת הודעה, ואנחנו בעזרת השם, עוד כהנה וכהנה. רב פאפה, דבר ראשון נפל, הקדוש ברוך הוא זרק אותי מסולם שני קומות. הקדוש ברוך הוא מדבר אליי, הקדוש ברוך הוא יש שפה. אם קרה לך משהו, אתה רואה שקרה למישהו אחר, סוטה שקלקלה, מדברים אליך. מרים הנביאה, מדברים אליך, הקדוש ברוך הוא מדבר אליך, זה מה שכתוב כאן. רבותיי, זה לא רק שם, זה נמצא בכל הש"ס, אני לא הולך עכשיו להקיף, כי זה לא הנושא המרכזי שלנו. ראיתי דבר יפה מאוד. האמרי אמת, קראתי בספר ראש גולת אריאל, זה ספר על האמרי אמת. שני חסידי גור, ככה כתוב שם, שני חסידי גור, אחד הזכיר לשני דירה, הזכיר לו דירה, שנים הוא שילם השכירות על הדירה, הכל הלך בסדר. יפה מאוד, שילם שכירות על הדירה והכל עבד טוב. יום אחד הבן אדם ששכר את הדירה לא היה לו כסף, ירד מנחתיו, לא היה כסף לשלם. חודש לא שילם, חודשיים לא שילם. בא אליו המזכיר, אמר לו, הלו, כסף? הוא אומר, אין לי. הוא אומר, אז אני מפנה אותך. הוא אומר, אתה לא מפנה אותי. בקיצור, הגיע חג השבועות, נסעו המזכיר והסוחר לרבי מגור, לאמרי אמת מגור. נסעו לאמרי אמת, ספר המזכיר לרבי, אני לא שילמתי לו חודשיים, ירדתי מנכסיי, רוצה לזרוק אותי מהבית. הוא בא לרבי, המזכיר בא לרבי להגיד לו שלום, אומר לרבי, שמעתי שאתה הולך לזרוק את ההוא, אומר לו כן. אומר לו, מה טוב אתה זורק אותו? מה, הוא לא משלם. אומר, הוא לא משלם, אומר, מה טוב, לא משלם, אתה תשאיר אותו, מה? מה למה שאני אשאיר אותו? אומר, זה פרנסה שלי. הוא אומר, שהקופה של לודג', כל הקופה שלו, תיתן וזה, אני מוכן לתת 50 רובל. למה שאני אתן 5,000 רובל? אמר לו הרבי, אם זה קרה אצלך, התיק הוא שלך. אתה בעל הבית, התיק הוא שלך, כך כתוב בספר. כך הוא מביא הספר שנקרא בשם ראש גולת אריאל. הקדוש ברוך הוא מביא לך דבר, זה שלך. רוצים ראייה? רבי עקיבא, לא צריך הרבה ראיות. רבי עקיבא מסופר במסכת קלה, הלך ביער וראה בן אדם אחד סוחב חבילות על הגב. חבילות על הגב, ושני אנשים משני צדדים עם מקלות מכניסים לו מכות רצח משני הצדדים. רבי עקיבא לא יודע מה לעשות, ניגש אל ההוא, רץ איתו, אומר, תגיד, מי אתה? מה זה? מה זה? אומר, אני נשמה שחזרתי לפה, ושניהם, אתה רואה פה, זה שתי מלאכי חבלה, ומכניסים לי מכות על עבירות שעשיתי. איך קוראים לך? אומר, ינקל, בן מי? בן חבר, איפה אתה גר? הייתי גר שמה ושמה. יש לך ילדים? אומר, אני לא יודע, עזבתי את העולם, אשתי הייתה מעוברת, לא יודע אם יש לי ילדים או לא. טוב. בסדר, נטפל בזה. הלך רבי עקיבא אל המקום שהוא אמר לו ששם הוא גר, כך מסופר במשנה. הלך רבי עקיבא לאותו מקום. הלך רבי עקיבא, שנכנס לגבאי, שאותו תגיד, אתה מכיר את זה וזה, אומר, יעקר שמו מן העולם. בעברית צחה ימח שמו וזכרו. אומר לו, איך אתה מדבר? מה אתה אומר? אומר, אתה יודע איזה רשע מרושע היה הבן אדם הזה? איזה רע היה האדם הזה? אני שואל אותו רבי עקיבא, תגיד, יש לו ילדים? אומר, אני לא יודע, אשתו הייתה מעוברת, לא ביררתי אם ילדה או לא. בא אליה שלום, דופק בדלת, אומר שלום, אני עקיבא. רציתי להגיד, אם האישה שלך, אני רואה שאת הולכת ללדת בעזרת השם, הבן שלך ייוולד, יתחיל לדבר, יגיד אבא, אמא, במבה, תגיד באותו רגע שיתחיל מהבבא, תביא לי אותו, אני אלמד אותו להגיד בורחו, ואני אלמד אותו להגיד קדיש. השאיר לה פתק עם טלפון אישי שלו, מתי שצריך. הגיע הילד, למד אצל רבי עקיבא, בורחו וקדיש, ובלילה הגיע אליו אותו נשמה, ואמרה לרבי עקיבא, תודה רבה. תודה רבה. עכשיו הכניסו אותי לגיהנום. מה עד עכשיו היה? קייטנה. עד עכשיו היה כף הקלע. עכשיו הכניסו אותו לגיהנום. ממתי שנולד, אמר שהילד התחיל לדבר. כמה זמן לוקח? שנתיים. הבן אדם מסתובב עד שהגיע לגיהנום. שואלים מפרשים שאלה מאוד נכונה. מה פתאום רבי עקיבא מטפל בזה? מה זה נוגע לרבי עקיבא? פגשת בן אדם, חוטף מכות, תבוא לישיבה, אומר חבר'ה, פגשתי עכשיו בן אדם חוטף מכות, הוא אמר לי שהוא נשמה שעשתה עבירות, איזה מכות הכניסו לו. אם אתם לא תלמדו, רבנו יוינה, מסילת ישרים, בסדר מוסר, כל יום חצי שעה, ולא תלמדו אחרי זה מסילת ישרים, ולא תלמדו אחרי צדיקים, אוי לכם ואוי לכם, לא לחכות לאלול. באלול כבר אין להשיג שערי תשובה, כבר הכל נמכר. עכשיו,
קח אותו עכשיו שלושה חודשים, שבת לבוכים תמו, תקנה לך ריבון אחרון של השנה, קח לך שערי תשובה, אוי ואבוי, מה שאני ראיתי, מה הוא חוטף שמה, תלמד מזה. אמר רבי עקיבא, ראית? הקדוש ברוך הוא דיבר אליך. יכלתי לבוא 10 דקות קודם, אולי? יכלתי לבוא 10 דקות אחר כך, הוא כבר עבר. למה הקדוש ברוך הוא שם את זה בטיימינג, שאני אראה את זה? אומר הקדוש ברוך הוא, זה בעיה שלך. זה טפל בזה, הקדוש ברוך הוא מדבר אליך. ראיתי רעיון מאוד יפה, מובא בבן יהוידע. גם סיפור על רבי עקיבא, על אותו כיוון. רבי עקיבא אומר את הגמרא, סוף מסכת ברכות, הלך, חיפש חדר לישון במקום מסוים, לא היה חדרים. לא היה חדרים, אז מה עשה? הלך לישון ביער, הלך לישון ביער, מה היה לו לרבי עקיבא? היה לו חמור, אומרת הגמרא, היה לו חוץ מחמור, היה לו, מה היה לו? תרנגול, והיה לו נר, ברוך השם. אומר רבי עקיבא, הוא בא, עלה על העץ, סידר לעצמו מקום איפה לישון, באותו רגע שעלה על העץ, עם הנר התחיל ללמוד, והקדוש ברוך הוא הביא לו רוח, נשיב זיקה, נכבה הנר, אין עכשיו נר, נגמר, אין נרות יותר, יפה מאוד. בינתיים הגיע החתול, אכל התרנגול, אז אין תרנגול. עכשיו יהיה אריה, אכל חמור. רבי עקיבא נשאר בלי כלום. מה אמר רבי עקיבא? כל מן דעביד רחמנה, לטב אביד. ככה אמר רבי עקיבא, יפה מאוד. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. שואל אותה בן יהוידע. החמור הלך, אין מה לעשות. אריה טרף אותו, לא נשאר כלום. התרנגול הלך, חתול אכל אותו, לא נשאר כלום. אבל הנר נשאר לו. הנר לא נפל. הנר נכבה, קח מצית, תדליק. תדליק, אומר, מה הבעיה? אתה באמצע לימוד, לא? אתה מדליק, לא? תקח מצית, תדליק. כך שואל הבן יהוידע, שאלה יפה, מה התשובה של הבן יהוידע? אומר הקדוש ברוך הוא חיבה את הנר, הוא רוצה שזה יהיה מחובה. אומר עקיבא, אני רוצה אתה בחושך, הבנת? הקדוש ברוך הוא מדבר אליי, הוא יכל להשאיר את הנר. למה הוא חיבה אותו? הוא אומר, אני רוצה חושך עכשיו. זה מה שהוא רוצה, אז עכשיו חושך. אז זה מה שרבי עקיבא למד. אם הקדוש ברוך הוא מדבר אליך, תבין מה שהקדוש ברוך הוא מדבר. הייתי בשבע ברכות, שמעתי אחד אומר דרשה מאוד יפה. הוא אמר דבר באמת יפה. הוא אמר ראשי תיבות של מה שקרה לרבי עקיבא, ראשי תיבות. מה היה? אכלו לו את החמור, אכלו את התרנגול ונכבה הנר. מה ראשי תיבות של שלושתם? חתן. שמעתם מה ראשי תיבות? חתן, מה? חמור? תרנגול ונר. הוא אומר, מה קשור החתן? אמר, הבתחן אמר דבר יפה מאוד. הוא אומר, אדם שמתחתן, קורה דברים, אתם יודעים, בדורות הקודמים, לא בדורות, ברוך השם שלא קורה. אבל בדורות הקודמים של התנאים והמוראים, הוא אומר, אתה יוצא, אשתך, יש לך אוטו. התחתנת איתה, ברוך השם, יש לך אוטו, יפה. פשו 405. ברוך השם, יפה מאוד. האשתך יוצאת עם האוטו לקניות, ובמקום לשים ברקס, הגברת שמה גז, תחצה, ברוך השם, בא לחניון של הקניון, במקום לשים ברק, שמה גז. מה קרה? פשוט המנוע נכנס לבגז. זה מה שקרה, פשוט נתקרח האוטו. אז מה? אם צלצלת, אמר לו, יעקב, אתה זוכר שהיה לנו פז'ו 405, נהיה 202. ברוך השם, הלך החמור, אין חמור. אם היא מצלצלת אליך, אומרת את זה, תגיד לה, כל מה דוד רחמנה, לטב אביד, זה יפה מאוד. אמרת לאשתך שאתה רוצה לאכול עופות היום, עופות בצ'ילי, יפה מאוד. היא שמה לך עוף בצ'ילי, אבל אתה יודע, אישה שם תשע קבין, עשור או קבין, עדו 9 לקחו נשים, ואותו יום היא לקחה מתוך ה-24 שעות, 9 היא לקחה כדי לדבר ולסדר דברים, ונשרף העופות. הלך העופות, מה זה נקרא, כי גז חיש ונעופה, הכל אף. ברשם, לא נשאר שום דבר מהגז, הכל נשרף. נו, מה אתה עושה עכשיו? מה? כל מן דעביד רחמנה, את הבאת הביתה, מראה לך שנעשה נתן בו עינה ונעשה גל של עצמות. הכל נשרף, עכשיו אתם מבשלים את זה עם לימון כדי לגרד, ברוך השם, הכל בסדר גמור, אומרת, בבקשה, תביא מנה פלאפל ותאכל פלאפל, ברוך השם, פיין. כל מן דעביד רחמנה. אומר אשתך, ברוך השם, הדליקה ביחד את המזגן, ביחד עם המייבש, ויש לך, אין לך תלת פזי, ומה זה עשה? קצר, יש לך חושר. היא מצלצלת, אומר, יעקב, אל תשאל, הבית חושך, אני לא מדליקה, קופץ הפחת, קופץ הבק, קופץ האות, קופץ היין. תגיד לה, שרה, כל מן דעביד רחמנה לטב אביד. טוב מאוד, יש חושך עכשיו בבית, פיין, ברוך השם. אז אומר, זה ראשי תיבות של חתן. אמר רבי עקיבא, אתה פוגש כל מיני צרות במהלך החיים שלך, פעם נשרף הסיר, פעם הלך האוטו, פעם נכבה החשמל, תגיד תמיד, כל מן דעביד רחמנה לטב אביד.
טוב, כמובן, זה לשמחת חוסן וקלה, לא נוגע אלינו. אנחנו רוצים רק לקחת את הרעיון. כשהקדוש ברוך הוא עושה דברים, הוא מדבר אלינו. רש"י הקדוש, כך כותב בספר מאות דשא. רש"י כותב, אומר, אני לא יודע מה זה אפוד. לא יודע מה זה אפוד, אומר רש"י. גם רבותיי לא הסבירו לי. אומר, למה? אולי הוא אומר, האפוד זה מה שהשרות לובשות בשעה שהן רוכבות על הסוסים. ככה רש"י כותב. מה זה רוכבות, מה קרה? אומר הספר מאות דשא, רש"י פעם אחת הרים את עיניו מהרצפה, וראה ששרות רוכבות על סוסים, ויש להם קשר מאחורה. אומר, רגע, מה פתאום הסתכלתי על השרות האלה? ומתי אני מרים את העיניים, מסתכל? אומר, הקדוש ברוך הוא רצה להראות לך משהו. כשהוא כתב את הפירוש על מה? על התורה, אז הוא נזכר שהאפוד הזה, זה השרות מה שהן לובשות. אז זה לפירוש דבר, אז הקדוש ברוך הוא הראה לו את זה, כדי לכתוב את זה בתורה. אלה הדברים שהם למדים אותו רבותינו, בכל דבר ודבר. אדם צריך לראות דברים, ומה שהוא רואה, אז זה הוא צריך ללמוד שהקדוש ברוך הוא מדבר אליו. החז"ל הקדושים אומרים שהיה אדם אחד שקראו לו נבות. אתם מכירים כרם נבות? כרם נבות, אתה יודע, כולם אכף שכר אנשים ואמר שהוא בירך את השם והוציא אותו להורג. חז"ל אומרים למה? למה? אומרים חז"ל, נבות היה לו קול מאוד יפה, כך כתוב בחז"ל בפסיקתא. היה לו קול מאוד יפה, היה עולה לבית המקדש והיה שירים, שירים יפים שר, כולם היו באים לשמוע את הקול הערב שלו. שנה אחת הוא לא עלה, הוא לא עלה לירושלים שנה אחת, כדי שלא לא שמעו את הקול שלו, אז גייסו בני בליעל, והעידו עליו והרגו אותו, אחיו הרג אותו. שואל רב שלמה זלמן אוירבך, למה, מה העונש? הוא אומר, בן אדם שהקדוש ברוך הוא נותן לו כלים, הקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם יכולות, ברגע שהוא לא משתמש בכוחות שלו, ולא משתמש ביכולות שלו, לוקחים אותו מפה. אדם מקבל כוחות, קיבלת, הקדוש ברוך הוא נתן לך, מה הוא נתן לך כוח? בשביל מה? תשתמש בכוח הזה. זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן, זה מה שעושים עכשיו גדולי ישראל בחוץ לארץ. הקדוש ברוך הוא נתן לעשירים כסף, בשביל מה נתן להם את הכסף? שישמרו את זה? לעת כזאת הגעת למלכות, כשחותכים, שמים ראש על את התורה, שמים אותה על גיליוטינה כדי לפגוע בלומדי התורה, אדרבה, כולם עכשיו צריכים להתגייס. אם מי יודע אם לא לעת כזאת הגעת למלכות? זה בדיוק העבודה שלנו, זה בדיוק התפקיד שלנו. רב הונא אומר את הגמרא, החמיצו לו 400 חביות של יין. מה אמר? בדקתי את הכל, הכל בסדר גמור. אז שאמרו לו חכמים, תגיד, בדקת? בדקת את הזמורות שלך? אתה נותן זמורות תאריס? אין דבר כזה שקורה משהו בלי שהקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. אומרים חז"ל, הרשעים האלה ראו ולא לקחו מוסר. זאת הייתה התביעה עליהם. איך ראיתם דבר כזה ולא לקחו מוסר? אלה הדברים שיש לנו. אני רוצה להיכנס קצת לשילוח המרגלים וללמוד מכאן דבר יפה שראו ולא לקחו מוסר. מעוד דבר אחד בעזרת השם. משה רבינו שולח אותם ואומר להם, נברר כמה דברים. אני לא נכנס עכשיו בכלל לכל הנושא הזה של הריגול, בגלל שכולנו יודעים שלא נאמר פה בפרשה אפילו מילה אחת מרגלים. אפילו מילה אחת. מה כתוב? שלח אותם משה לטור את הארץ. לטור את הארץ, לטור, זה מה שהוא אמר. לטור, אתם יודעים, לטור זה לא לרגל. לטור ולרגל, אומר המלבים, זה שני מהויות שונות לגמרי. שני מהויות. בחיים לא שולחים מרגלים 12 אנשים. אין דבר כזה. אומרת התורה בפרשת חוקת, שמשה רבינו שלח לרגל את יזער ואת בנותיה. כמה מרגלים הלכו? כמה הלכו? שתיים. בהפטרה נקרא השבת, שלחו לרגל, את יהושע שלח לרגל. כמה שלחו לרגל? שתיים. מה פתאום 12? נשיא אחד, נשיא אחד, מה פתאום? איש אחד, איש אחד, למטה אבותיו תשלחו. מי שולח 12 מרגלים לכל שבט מרגל? מי שולח את זה? אתה שולח לרגל באיראן, אתה שולח הונגרי, רומני, פרסי, מרוקאי, תימני, מה אתה שולח? אתה שולח אלה שדוברי פרסית, אתה שולח לאיראן. מה אתה שולח? הונגרים? מה אתה שולח? מה זה נוגע אחד? איש אחד, איש אחד, תשלח מכל עדה, תשלח פולני אחד, וגם מפולין, יש לך 18 חסידויות, כל חסידי אחד שולח אותך לראות מה נעשה בארץ ישראל. בשביל מה? איפה מצאנו? מרגלים, שולחים שניים, לא שולחים. שיטת רבי עקיבא שהיו 24 מרגלים. 24. 12 מרגלים ו12 עוזרים. ככה כתוב בחז"ל, שנאמר, איש אחד, איש אחד, למטה אבותיו תשלח. אומר רבי עקיבא, איש אחד היה מרגל, ואיש אחד היה עוזר. 24 אנשים. אז פירוש דבר שהיה 24. רבותיי, 24 זה כבר אוטובוס, זה כבר לא מיניבוס. 12 זה מיניבוס, אבל כאן זה 24, זה כבר אוטובוס. רבותיי, מה זה? מי יוצא ככה לרגל את הארץ? 24 אנשים? טוב. מה אומר להם משה? בבקשה, תבדקו. מה תבדקו? תבדקו אם הארץ הזאת, אם הארץ הזאת טובה. מה העם היושב עליה? החזק הוא ערפה, המעט הוא עם רב. ומה הארץ אם הוא יושב בה, אני במבצרים. ומה הארץ? השמנה היא עם רזה, יש בה עץ עם מים.
רבותיי, מה אכפת לך אם יש מנה או רזה? אתה הולך לכבוש? אתה רוצה לדעת אם במחנים או במבצרים. חזק הוא הרפא. מה זה אכפת לך השמנה עם רזה? מה זה השמנה עם רזה? כותב כאן, אבן עזרא, השמנה היא לתת חיטה. בחיטה שייך שומן. איפה מתת? מאשר שמנה לחמו. מאשר שמנה לחמו. שומן הולך עם לחם ביחד. יפה מאוד. אז זה אחד. מה אומר לו? הדבר הבא, השמנה היא, כותב הספורנו, באושר ובנכסים, כאומרו, אשר לא במסכנות תאכל בלחם, או תרסר כל בה. היש בעץ, גפן, תענה ורימון, זה שמן ודבש שנשתפחה בהם. והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ, להחזיק בה, ואת תראו מהם, שיתנו עיניהם בכם למרגלים, את תחדו מהם. והימים, ימי ביקורי ענבים, כותב לנו הספורנו, ולא היו הפירות שנשתפחה בהם בשלמותם עדיין. חודש תמוז הוא לא חודש של בשלות הענבים. אז זה כמו שלא בשלות הרימונים. מתי יש רימונים? רימונים יש בחודש אלול, עד יוצא הרימונים. ענבים בשלים בחודש אב. כאן מדובר על תמוז. הימים עדיין ימי ביקורי ענבים, לא הבשילו. מכל מקום בטח משה רבינו שגודל הפירות וטעמם גם באותו זמן יספיק להעיר השבח הארץ לטובתה. יפה מאוד. כותב לנו הרמב"ן, והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ, לא תפחדו בלקיחתם מפרי הארץ, פן יכירו בהם שהם מרגלים. תהיו חזקים, אל תעשו פחד. כל מי שיבוא אליכם, תגידו, אנחנו טוריסטים מיונייטד טורס. ברוך השם, אין לנו שום פחד. באנו, הנה מצלמות, אנחנו מצלמים, ועושים תמונות, עושים סלפי, ליד כל האתרים בארץ ישראל. שום דבר, אל תחדו מאף אחד. יפה מאוד. טוב. רבותיי, אני רוצה רק להיכנס ברשותכם לנושא אחד. כתוב בחז"ל הקדושים, בתנת ואליהו. חידוש, בואו נקרא את התנת ואליהו. אותו דבר מופיע בסוהר. אני מקריא לכם מה כתוב בתנת ואליהו, כי זה נגיש יותר. כותב התנת ואליהו, פרק חפטט. שיגר משה מהם, א' כל פשט חדש. למה? כי רש"י כותב שכמה מרגלים לקחו ענבים? כמה מרגלים לקחו ענבים? שמונה. שמונה מרגלים לקחו אשכול ענבים אחד. מי לקח, כמה תאנים לקחו? וכמה רימונים לקחו? אחד. אז בבקשה, בואו נקרא. תנת ואליהו, פרק חפטט, אותו דבר בזוהר הקדוש. אומר לנו התנת ואליהו, שיגר משה מהם 10 נשיאים, ויהושע וכלב עמהם, של 10 ראשי שבטים, ויהושע וכלב איתם ביחד. אמר להם משה, אל תיכנסו כמו גנבים. שמעתם? ואם יאמרו לכם, למה אתם באתם? אל תיכנסו גנבים, גנב מחביא את עצמו. כנס כמו שצריך בלי שום פחד. ואם יבואו, ישאלו אתכם למה באתם, תאמרו להם על מה 5 תאנים ועל 5 רימונים ועל אשכול ענבים באנו. באנו לקחת 5 תאנים, 5 רימונים ואשכול ענבים. זה פשוט מאוד, אל תפחדו משום דבר. תגידו להם, באנו לקחת 5 רימונים, יפה מאוד. כמה שקל כל רימון? חז"ל ראשים עושים חשבון, 800 קילו, לא משהו גדול. 800 קילו, יפה. כמה שקל האשכול ענבים? כמה שקל יש כל ענבים? אומר רש"י, כל אחד לוקח שאה. מראה בסוי תלמדי, כל אחד לוקח 40 שאה. 40 שאה זה הוא מרים לבד, אבל אם מרימים אותו, הוא יכול לקחת פי 3. אז כל אחד יכול להרים 120 שאה. 120 שאה כפול 8, 960 שאה. כמה זה שאה? עושים חשבון, ליטר וכו' וכו'. לפי רב חיים נועה, 8 טון שקל יש כל ענבים. לפי החזון איש, 11 טון. מפורט יוסף. אתם יודעים בכלל כמה זה 11 טון? 8 טון. כותבים חז"ל במדרש, מהאשכול ענבים הזה שתו יין 40 שנה במדבר. נחל אשכול, כותב אתר יונוס בן עוזיאל, נחל אשכול, שזרם האשכול כנחל. נחל. באת אליו, נתת לחיצה, קיבלת מיץ ענבים טבעי, ישר מהזה, יפה מאוד. 40 שנה במדבר, לא צריכים ענבים. יפה מאוד. פעם קנו ענבים, אומרים חז"ל, מהתגרים קנו, היו צריכים יין, קנו מהתגרים שהלכו שם. היום הביאו את האשכול ענבים, יפה מאוד. רבותיי, אומר להם משה רבינו, אל תפחדו. שואלים אתכם מה אתם, באנו לקחת 5 תאנים, 5 רימונים, אשכול ענבים. אם יאמרו עליכם, אומר להם התנת ואליהו, שבאתם להכין אילנות של עבודה זרה, או של אשרה, אם יגידו לכם, תשמעו, באתם לפה להרוס את כל העצים שעבדו בהם עבודה זרה, באתם להרוס את כל עצי אשרה, תאמרו להם לא. תגידו להם בשום פנים ואופן, לא נכון. נכנסו כשלוחים. ויצאו כחמורים. אומר הרש"י, נכנסו בהתחלה כמו שלוחים, הולכים לרגל, יצאו חמורים, כל אחד סוחב על עצמו רימון ותאנה, סבלים. הגיעו לחברון,
נתנו משם חמישה תאנים וחמישה רימונים ואשכול ענבים אחד. באו לקחו משם, מחברון הם לקחו, יפה מאוד. שמעו מהם אחימאי, אחימן ששי ותלמי, שלושת הענקים, ילידי ענק, יצאו לקראתם. נתן ששי צבחה, אומר המדרש, נתן צעקה, נפלו כל המרגלים על פניהם ארצה. מהצעקה של ששי, בילקוט כתוב תלמי, כולם, כל השתים עשרה רגלים נפלו על הרצפה. ומה קרה? עברו החייאה. כך מופיע במדרש. התחילו מנפחים בהם, באפיהם. יודעים מה זה מנפחים בהם באפיהם? החייאה. הגיע הילה, מיד הזיקו, חמאת ששי ותלמי, התקשרו מהטלפון, הם לא צריכים אנטנה בגובה הזה. אז יש מיד, אומר, לא, הצולה! מיד הגיעו כולם, 12 אנשים, ברוך השם, יש מספיק אופנועים שם בחברון, ברוך השם, הגיעו כולם, מכל הארגונים הגיע מישהו, עשה החייאה, הצולה להם החייאה, יפה מאוד. ומנשפים להם בפניהם, עד שנתשפה דעתם עליהם. ברוך השם, התיישבו, ברוך השם, חזרו, מסתכלים, החמאה ששי ותלמי, מסתכלים עליהם. אמרו להם, על מה באתם? שאות המענקים, מה אתם מחפשים פה? שמה להחריט אילנות של אשרה ועבודה זרה באתם? באתם פה להרוס פה את העצים? מה פתאום? והלא כל העולם כולו של אלוקיכם של אותם ששי. העולם שייך לקדוש ברוך הוא. למי שהוא רוצה נותן לו, למי שהוא לא רוצה לא נותן לו. מה אתם מתחפים פה? להיכנס, אם הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לכם את הארץ הזאת, כמו שכתוב בחז"ל, ברצונו נתנה לכם, וברצונו נטלה מכם ונתנה לנו. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, זורק אותנו הכנענים מפה בחמש דקות, נותן לכם את הארץ, מה אתם מחפשים פה? אמרו להם, 12 המרגלים, לא באנו להחריט עצים של עבודה זרה ואשרה, לא באנו רק לקחת חמש רימונים, חמש תאנים ואשכול ענבים. נרגעו החמאי ששי ותלמי, הכל בסדר. שיגרום בשלום, אמר לי, יאללה הביתה, לכו הביתה, בסדר גמור. אומרים חז"ל, שיער הקדוש ברוך הוא מן הכנענים עד כלות הבית האחרון. הקדוש ברוך הוא נתן לכנענים לגור פה עד כלות הבית האחרון, ויש אומרים, עד ימות המשיח. עד ימות המשיח הוא השאיר פה כנענים, למה? האמונה שאומרים אותם ענקים אומרים, הארץ הזאת שייכת לקדוש ברוך הוא, ברצונו נותן להם, ברצונו נותן מהם אמונה שאתה שומע ממי? מהחימן ששי ותלמי ענקים? מהם אתה שומע את זה? כמה אתה צריך לשמוע אמונה שאדם יחיה, גויים כנענים מקבלים כזה שכר? בא הספר דברי יואל של הרבי מסאטמר, ושאני לא מבין. אם ישאל אתכם אם באו להחריט אשרה או לכרות עצים של עבודה זרה, תגיד להם לא. מה פתאום שהם ישאלו? מה פתאום שתבוא השאלה הזאת? שישאלו אתכם אם באתם להחריט. אומר הדברי יואל, כתוב בגמרא במסכת עבודה זרה, דף ממי, אומר רבי יהושע מלוי, גדועי עבודה זרה קודמים לכיבוש ארץ ישראל. גמרא במסכת עבודה זרה, ממי עמוד ב', שלגדוע את העצים של עבודה זרה קודם לכיבוש ארץ ישראל. לפני שאתה כובש אותה, דבר ראשון, צריכים להחריט את כל העצים. שלא יהיה עצים פה, להחריט את כל העצים. לכן, שאלו אותם הענקים, תגיד, באתם פה להחריט עצים של עבודה זרה? אם באתם להחריט עצים של עבודה זרה, סימן שמה? שמה השלב הבא? מה השלב הבא? כיבוש. זה השלב הבא. אמר להם משה רבינו, אל תפחדו, רק תשובה אחת תגידו להם. הם יודעים שמה? אנחנו לא ניגע בהם. למה לא ניגע בהם? כי כתוב בתורה, שלא שלם עוון האמורי עדנה, קודמן ודור רביעי ישובו הנה, כי לא שלם עוון האמורי. כל מה שהם לא נגמר הדור הרביעי, ולא שלם עוון האמורי, הם יכולים לשבת שם. רק מה? הם פוחדים שאתם עושים הקדמה, הולכים לכרות את עצי האשרה. אם תגידו להם שום דבר, באנו לקחת עצים, באנו לקחת תאמנים, באנו לקחת רימונים, באנו לקחת ענבים, יעזבו אתכם לנפשכם. על פי מה שכתוב כאן, כל אחד לקח רימון אחד, חמישה לקחו רימונים, חמישה לקחו תאמנים, ושתיים לקחו אשכול ענבים. זה לא מה שכתוב ברש"י בפרשה, מה שרש"י מתיק במסכת סוטה. מה כתוב שם? שם כתוב שמה הם לקחו? לקחו תאנה אחת, רימון אחד, שמונה אנשים לקחו אשכול ענבים אחד, ושניים לא לקחו כלום. מי לא לקח? לא יהושע ולא כלב, כי הם ראו שהולכים להוציא דיבה על הארץ נפלא. רבותיי, אז איך הם אומרים חמישה תאנים וחמישה רימונים? איך הם אומרים? אז יש על זה מהלך שלם להסביר את הדברים. כי כתוב כאן בתורה שהם לקחו מה? ויחרטו משם זמורה ואשכול ענבים אחד, ויישאו במות בשניים,
ומן הרימונים ומן התנים. אז כמה יש? לא כתוב כמה. כתוב ומן הרימונים ומן התנים. סימן שהיה הרבה רימונים והרבה תנים. כמה הם לקחו? התורה לא כותבת. באים חזל בגמרא במסכת סוטה, אומרים תאנה אחת רימון אחד. באשכול ענבים אומרת התורה מה? ויבוא עד נחל אשכול וחטאו משם זמורה ואשכול ענבים אחד. מן הרימונים ומן התאנים התורה לא כותבת כמה. אז מי אמר לך שזה אחד? מי אמר לך? לכן באים המפרשים ואומרים לא. לא. לכן היה חמישה תאנים וחמישה רימונים ושתים עשרה. או שתלך לשיטה השנייה של רבי עקיבא. מה אומר רבי עקיבא? שהיו 24 מרגלים. אם היה 24 מרגלים, 16 לקחו אשכול ענבים, והשאר לקחו רימונים ותאנים. 16, והשאר לקחו רימונים ותאנים. כך פירוש נוסף שאומרים רבותינו. רבותיי, אין לנו מושג מה הגודל של זה. אין לנו מושג. כולנו יודעים שמה שמובא בתרגום, מה שמופיע בבעל הטורים, מה שמופיע בבעלי התוספות, שבעל הטורים כותב שאחד הענקים הרים קליפה, כך כותב בעל הטורים במקום. אומר בעל הטורים, אחד הענקים הרים קליפה, אומר בעל הטורים. הרים קליפה, ענק אחד אכל רימון וזרק הקליפה, וכל י"ב המרגלים נכנסו לשם בתוכה מפני הצל. שמעתם? 12 מרגלים נכנסו לנוח בתוך קליפה של רימון. אתם תארים לעצמכם מה מודבר פה? קליפה של רימון 12. מביא המדרש, שבת של אחת הענקים זרקה קליפה של רימון ונכנסו לתוך הרימון לישון. ישנו שם הלילה בתוך הרימון, ישנו בתוכו. בבוקר היא נזכרה שהיא זרקה קליפה של רימון. אז מה היא עשתה? ניגשה, הרימה את הקליפה של הרימון, זרקה אותו לפח. נפלו מתוך זה 12 מרגלים. טוק, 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 נפלו. היא מסתכלת, ואללה, כמה ג'וקים. בלילה אחד, תראה, כמה ג'וקים. וכן היינו ביניהם חגבים, מסתכלים כמו ג'וקים. אמרו המרגלים, אם אישה יכולה להורים קליפה של רימון 12 אנשים בפנים, תאר לעצמך מה הגברים. אם גברת מרימה את זה 12, כי יפה ב-12 בתוכו, תארו לעצמכם כמה גברים. טוב, אלה הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. אני רוצה רק לעמוד על שאלה אחת מאוד פשוטה. וראיתם את הארץ השמנה עם רזה, בבקשה תראו אם יש בה חיטה טובה. למה? חיטה נקראת שמנה. למה חיטה נקראת שמנה? למה? כתוב אצל מנשה, וכתוב אצל מה כתוב? מאשר שמנה לחמו. כותב לנו רבינו הספורנו, אומר השמנה, באושר ובנכסים. כי אומרו, ארץ אשר לא מסכנות תאכל בלחם. היש בה עץ מה זה? אם יש בה רחיטה ושורה, וגפן ותאנה ורימון. רבותיי, אני רוצה לקחת דבר מאוד יפה, בסייעתא דשמיא, וללמוד אותו עד כמה שידנו משגת, לפני שניכנס, רק נעמוד על נקודה אחת. רש"י הקדוש כותב לו, היש בה עץ זה לא לראות עצים. לא לראות עצים. למה? לרש"י היה קשה שאלה פשוטה שרבים שואלים כאן. אם אתה שואל אותו, השמנה היא עם רזה. מה אתה שואל אותו? אם יש בה עצים, ארץ חיטה ושורה וגפן, איפה זה גודל? ודאי על העצים, אז מה אתה שואל אותו אם יש בה עץ? אז השאלה היא, יש בה עץ היא מיותרת. אומר רש"י, לכן מה הפירוש עץ? אם יש בה צדיק שמגן, אם יש בה אדם כשר. אומר רק לי יקר, אמר, תבדקו אם איוב חי. איוב שמגן עליהם כצל, כמו שאומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, בדף ט"ו, אומרת הגמרא, איוב, שהיה מגן עליהם כעץ, עץ כמה זה בגימטריה? 160, נכון? 160. באותו רגע שמה, שהם באו משם, אמר להם כלב, שר צילם מעליהם. מה זה צילם? כמה זה צילם בגימטריה? 160, אומר איוב כבר מת, אין מה שיגן עליהם. טוב, נפלא ביותר, עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. רבותיי, אני רוצה להיכנס לתוך סוגיה מאוד מעניינת, ונראה כמה נספיק. רבותיי, בספר שמן ראש, הוא מביא חתם סופר. החתם סופר נמצא בחלק ב' עמוד שע"ה. זה שם מאמר אספד על צדיק שנפטר, והאספד נעשה בפרשת שלח. אז הוא כותב שם, מה פירוש הדבר? היש בה עץ עם עין. אז הוא אומר שצדיק נקרא עץ. בואו תראו דבר מעניין מאוד. כתוב בתורה, בשעה שיצחק אבינו רצה לברך את עשיו, מלבישה רבקה את הבגדים של עשיו את יעקב אבינו. ואז הוא מריח את הריח שלו, אומרת התורה, וירח את ריח בגדיו ויברכהו ויאמר, ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. לא מבין. הלביש את הבגדים, וירח את ריח בגדיו, את מה הוא הריח? את הריח של הבגדים. ומה הוא אומר? ראה ריח בני כריח שדה. אז בני יואס והבגדים.
אמרת לפני רגע, וירח את ריח בגדיו. את מה אתה אומר, ריח בני? תגיד, וירח בריח בגדי בני, כי ריח שדה אשר בכו השם. וירח את ריח בגדיו, אתה אומר, ריח בני, כי ריח שדה אשר בכו השם. טוב, מה עשה פה? התשובה לכך היא פשוטה מאוד. הגמרא בסוטה דף ממתן, שהגמרא מדברת על מה שאנחנו חווים עכשיו, עקבתא דרשיחא, הגליל יחרב, אומרת הגמרא, אף אחד לא יגור בגליל, כולם יברחו משם, יהיה פצמרים וחטבמים, והשם ירחם, ואף אחד לא יוכל לגור שם, והאמת תהיה נהדרת, וחוכמת חכמים תשרח, כל מה שאתה קורא היום, כל מה שיש, אתה קורא את הגמרא הזאת לאט לאט, ואתה אומר, הנה, עקבתא דמשיחא, בבקשה, יש לך עקבתא דמשיחא במלוא הדרו. אומרת הגמרא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, טהרה בטלה, טעם פירות ורחם בטל. כשהפסיק הטהרה בעם ישראל, במעט שהיה בית המקדש, היה כולם נזרים בטהרה, שלא להתאמות, בתרומות וכו', בטלה הטהרה, אין יותר טעם וריח בפירות. רבותיי, כמה שאין טעם וריח בפירות, יש יותר טעם וריח בפירות מה שיש בחוץ לארץ. אם הייתם בחוץ לארץ פעם, אין שם לא טעם ולא ריח, כלום. שם מה שנקרא גורניש מתניש. אתה לוקח כאן, לפחות אתה בא לחנות, אתה מריח מלון. אנשים, אתה אומר, לא, זה לא, זה יש לו. אתה אומר, כולם, מה שנקרא, כולם גלפי גישוש. כל אחד עושה ככה. בחוץ לארץ אתה יכול לעשות ככה על 18 ארגזים. שום דבר. אין לזה לא טעם ולא ריח, אתה לא יודע, שום דבר. אין לזה טעם. לא רק שאין את ריח, גם אין טעם. אין טעם. מן דחרשמי אבטיח דה אחת, דה אבטיח דה אטם. שום דבר. זה אדום וזה אדום, זה אדום עם טעם, והוא אדום בלי טעם. שום דבר, מה שנקרא, ירוק מבחוץ, אדום מבפנים, אבל אין לך שום דבר. אתה לוקח הפרסק כזה גדול, שום דבר, אין לו שום טעם, הפרסק גדול, ארץ ישראל אתה לוקח, גם אם בטלת, עדיין מה שנקרא, כשבוך אתה לוקח את הממתקים של הקדוש ברוך הוא, ממתק, ממתק. אומרת הגמרא, בטל הטהרה, בטל טעם, תראו לעצמכם, כמה אנחנו, טעם יש לנו בפירות, אחרי שבטל טעם. אחרי שבטל טעם, תראו כמה יש. אומר רש"י, פסקה טהרה מישראל, בטל הטעם של הפירות דרכם, שמתוך שהם טהורים ונוהגים בטהרה, אף הקדוש ברוך הוא מטהר פירותיהם מטעם רע וריח רע. למה אסור לנו יותר להיות? כי הגמרא במסכת יומה, אומרת הגמרא שלא נותנים לכהן גדול בערב יום הכיפורים לאכול אתרוג. כך אומרת הגמרא, מסכת יומה. למה? כיוון שיש בה אתרוג גם טעם וגם ריח. ואז מה יהיה? יש חשש שמא יבוא לטומאת קרי. יוצא שמה שאדם אוכל פירות ויש בהם טעם וריח, יכול להביא לקרי. אבל אם יש טהרה, אם יש טהרה, אתה מוגן. אבל מי שבטלה הטהרה, אתה לא מבין לך יותר טעם. כך כותב הספר עיון יעקב שם, בגמרא, במסכת סוטה. רבונה, אשכח תמרתא דחנוניתא. רבונה מצא סוג של תמר שנקרא בשם חנוניתא. חנוניתא זה משון חן. חן, חנוניתא. אני לא יודע, תגידו לי אתם מומחים יותר גדולים. לתמר יש ריח? מה? לא. יש ריח? שאלתי אנשים, לא. אין שום ריח. לא יודע, אני צריך לזכור מה היה בראש השנה. לא זוכר מה היה בראש השנה, אין איזה ריח, לא היה ריח, לא יודע להגיד לכם. תאמר את הגמרא, רבונה אשכח תמרתא דחנוניתא. כותב רש"י, שמנה ויש לה ריח טוב. תנוניתא, מין תמר הוא? שמן עם ריח טוב. ככה בסודרי, שם את זה בסודר ושם את זה בכיס. הכניס את זה בתוך ממחתה ושם את זה בכיס. יפה מאוד. עת הרב הברי, הגיע הבן שלו ואמר לו, אבא, כמוריך נא מינה אחריך דחנוניתא. אני מריח, יש פה חנוניתא. יפה מאוד. אמר לו אבא שלו, בני, טהרה יש בך. אתה אדם טהור. אתה אדם טהור, אתה מרגיח, יש חנוניתא. יש אנשים לא מרגישים שום דבר, אתה מריח ממרחק. סודר בתוך הכיס שלי, ואתה מרגיש, יפה מאוד. לפיכך מריח אתה, ולא בטל ממך הריח מאצלך, כך כותב שם רש"י. מה קרה? אחר כך הגיע הבן של רבא, קראו לו אבא. לקח הבן, שקראו לו רבא, ונתן את התמר לנכד, לאבא. אמר לו רבונה, בני, שימחת את ליבי. שמה? שראיתי שלא בטחה ממך טהרה, נשארת טהור, אתה מריח חנוניתא. והקיטה את שיניי. במקום להחזיר לי את החנוניתא שאני אוכל, נתת את זה לבן שלך. למה אתה לא מתחשב באבא שלך? מה אתה נותן את זה לנכד? ככה שואל אותו רבונה. טוב, נפלא ביותר. אומר המהרש"א, מה פתאום הוא מריח, אומר טהרה יש בך. אומר המהרש"א, טהרה
זה אדם שכל כולו רוחני. רוחני, אדם שהוא רוחני הוא ריחני, הוא מרגיש ריח. למה? כי חז"ל שואלים מאיפה אתה לומד שמברכים על הריח, מאיפה שנאמר, כל הנשמה תהלל, יא הללויה. מאיפה אתה לומד שמברכים על הריח, שנאמר כל הנשמה, הנשמה תאורה, אלוקי נשמה שנתת בי, תאורה היא, אתה בראתה, אתה יצרתה, אתה דברת בי, תאורה. אחד שהוא טהור, מרגיש ריח טוב, זה מה שכתוב כאן. לכן אמר לו, אתה מריח, סימן שטהרה יש בך. יוצא שאדם טהור מרגיש ריחות טובים. עד כאן הדברים, בסייעתא דשמיא. אם ככה, ברגע שיצחק אבינו מריח את הריח של הבגדים, וירח את ריח בגדיו, זה כמו החנוניתא. אז מה הוא אומר? ראה ריח בני כריח שדה. סימן שהבן שלי הוא טהור. כי אם הבן שלי לא היה טהור, גם אם היית שם את כל סוגי הפסמים, היית שם על הבגד, את כל הדיוטי פרי היית שם שם. לא עוזר לך שום דבר. למה? כי תלוי אם הבן אדם טהור. אם הבן אדם טהור, אז הוא מפיץ טהרה גם הלאה. רבותיי, בעזרת השם, במהרה, יבוא משיח צדקנו. אנחנו נמצאים בעקבתא דמשיחא, הוא כבר פה אוטוטוט. רק צריך לצעוק חזק, והוא מגיע, מה שנקרא, זה כבר הצעקה האחרונה, מחכים לנו, שנצעק לקדוש ברוך הוא, אבא, תבוא לגאול אותנו, זהו, אין לנו יותר מה לחכות לי, שום דבר. זהו, הגענו, מה שנקרא, לשאול תחפיש, אתה חייב לבוא. כתוב שיבוא המשיח, אתם יודעים איך ידון אותנו? אתם יודעים איך יהיה? כתוב בחז"ל, הוא יריח. יבוא אחד, יגיד לו כך וכך, השני יגיד לו כך וכך, הוא רוצה לדעת מי שקרן, הוא רוצה, שקרן! שמעתם? יבוא משיח, הוא יריח כל אחד מקילומטר. אתה תבוא אליו, שמת עליך כל הפסמים שבעולם. הוא אומר, אוף מפה, היה מסריח שכמותך. פירוש דבר, זה מורח ודוין. איפה זה כתוב? כתוב בנובי. ויצא חוטר מגזע ישי ונצר משורשיו יפרה. ונח עליו רוח השם, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת השם. וכתיב, ויריחו ביראת השם, רב אמר, דמורח ודאין, הוא יבוא ויריח ועל פי זה ידון, היה מריח ודן, וכתוב, ולא למראה עיניו ישפוט, ולא למשמע אוזניו יוכיח, ולמה? ושפט בצדק דלים, והוכיח במישור לענבי ארץ, הנביא ישעיהו בפרק י"ד. הוא יבוא וידון, אפשר לדון ככה, היום אין דינים כאלה. הדיין אין לדיין אלא מה שעיניו רואות, הוא רואה מה שהוא שומע, אין פסיקה כזאת. גם היום שהוא פוסק, אומר שם התורס חיים. הוא לא יודע אם הוא פסק נכון, הוא פסק למראה עיניו ולמשמע אוזניו. מי אמר לך, אולי שחרו עדי שקר? הבן של רבי שמעון בשטח, תלו אותו עם עדי שקר. עזר משהו? תלו אותו. לא עזר שום דבר. אתה בא ופוסק דבר מסוים, אתה יודע אם לא שיקרו לך? שמעתי את העדים, חקרתי אותם מה שחקרתי, יצא לי הדין ככה. המשיח יבוא, יריח ויגיד, חבורת שקרנים כולכם, אני מרגיש כל הצער הזה מסריח! זה העניין של הריח, שהריח הזה מסמל את המושג של טהרה. אם ככה, בעזרת השם, בוא נלמד עוד הגמרא אחת. הגמרא נמצאת במסכת תענית דף כ"ג. בימי שמעון בן שטח, אומרת הגמרא, ירדו גשמים פעמיים בשבוע. מתי? לילי רביעי ולילי שישי, פעמיים. וגדלו להם חיטים ככליות, אומרת הגמרא. חיטים ככליות. הגיעו להם שעורים, אומרים חז"ל, כזיתים, זה הגודל שלהם. ושמו בהם במשמרת, שמו בקופסה, אומרים, בבקשה, תראו מה קורה, שברוך השם, הקדוש ברוך הוא נותן. אבל היום, כמה החטא גורם, שנאמר עוונותיכם, איתו אלה וחטאתכם ענו הטוב מכם. למדנו מכאן, רבותיי, ששומן פירות, ברגע שאתה רואה פירות מוצלחים, והפירות גלים ומפיצים ריח, מה זה אומר? זה אומר שיש כאן צדיקים בדור, כי הצדיק הוא סימן טהרה של הדור. אם הצדיק הוא סימן טהרה של הדור, סימן שאתה יכול להצליח, למה? כי יש צדיקים בדור הזה, זה הפירות שמצמיחים אותם. אומר להם משה רבינו, ראיתם את הארץ השמנה היא עם רזה. בבקשה תבדקו אם הארץ הזאת שמנה או רזה עם הפירות של הטובים. אבל יש אנשים שהפירות שלהם הם גדולים וזה לא אומר כלום, למה? יש להם מכון, שבמכון הזה מכניסים לכל העצים הורמונים מהרגע שנוטעים אותם, וההורמונים האלה מצמיחים פירות ונהיה לך אפרסקים כאלה. זה אומר שיש צדיקים? לא. אומר להם משה רבינו, תלכו לראות השמנה עם רזה. אבל לא השמנה עם רזה, כיוון שיש כאן חומרים שמכניסים בתוך העצים כל מיני כימיקלים. תרנגולות היום גודלים, בשבוע יש לך תרנגולת, מה? איך שהיא נולדת, דוחפים לה הורמונים, ואחרי שבוע היא כבר שרה מה עוצור ישועתי. למה? דוחפים לה כאלה גודל, הוא חושב גדלים.
זה לא גודל לפי הטבע, זה גודלים, הם הורמונים הם גודלים. אומר להם משה רבינו, תראו בבקשה, השמנה עם רזה, אבל לא שמנה שדוחפים להורמונים. השמנה עם רזה, יש בעץ, אם יש בצדיקים, שהצדיקים מגדלים פירות. אם הצדיקים מגדלים פירות, אז הפירות גדלים והפירות טהורים, זה מה שתראו. המרגלים באים לארץ ואומרים, מה? אשכול הנביאים 8.5 טון? איזה צדיקים? איזה צדיקים? אומר. רבותיי, היינו באיזה... פעם ראית בחיים שלך? כאלה מין... רימון אחד 800 קילו! 12 אנשים יושבים ברימון, בחצי רימון. אתה יודע איזה צדיקים יש פה? אומר הספר שמן ראש בשם החתם סופר, אומר זה מה שכתוב. באו המרגלים ואמרו, אנחנו לא נצליח לכבוש את הארץ הזאת. למה? אם הארץ הזאת יש בה כאלה פירות, סימן שהארץ מלאה בצדיקים, אז אנשי מידות הם. אם כולם אנשי מידות, איך נצליח לכבוש אותם? שאלת, יש עץ עם עין? לא עץ, יש פה גינה. יש פה יער, מלא צדיקים, איך נחביא לכבוש? אמר להם כלב בן יפונה, מה אתם דואגים? עלו נעלה וירשנו אותה. אין לכם מה לפחד. למה אין לכם מה לפחד? מסיבה פשוטה. מה כתוב? הוא לא כותב את זה, אבל אפשר להוסיף את זה. אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק, אלמים היה בדורותיו. מה כתוב? יש אומרים שאם היה בדורו של אברהם אבינו, לא היה נחשב ל... יש אומרים שאם היה בדורו של אברהם אבינו, היה עוד יותר גדול. נכון? כך כתוב. אומר להם כלב, מה אתם מפחדים? יש צדיקים? חוץ מזה אומר, שר צילם עליהם, היה להם צדיק אחד, קוראים לו איוב, מת, איננו. הוא איננו, כך כתוב בחידה. מה הם אמרו? ראינו הרבה לוויות שם, ארץ אוכלת יושביה. מה ארץ אוכלת יושביה? כותב החידה, בשם חז"ל הקדושים, שהיה מנהג שמת צדיק, מת הגדול הדור, היו את כולם עושים להם לוויה בבת אחת. יחל מהדור, מהגדול הדור הקודם, עד עכשיו, חפו 20 שנה, לא קברו אנשים. שמו אותם בארון, שמו אותם אצלהם בגינה, לא לקחו אותם לבית קברות. שמת גדול הדור, אומר החידה, לקחו אותו לקבורה, וכולם הוציאו את המתים שלהם, הלכו לאותו קבר, וקברו את כולם ביחד. אז כמה היו בלוויה? 10 מיליון אנשים, כל אחד הביא את המשפחה שלו. 5,000 ארונות, כל אחד את המשפחה שלו, עשו חופש לאומי, כולם הלכו ללוויה. המרגלים רואים, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, תראה, עוד אחד. וואלה, תראה כמה, כמה, תראה, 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 וואו, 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 מגפה, קורונה, וואו, התחילו להיכנס, אבל בוא נברח מפה, נקבל, נשים מסכות, נשים מסכות, כולם בלחד. למה עשה את זה הקדוש ברוך הוא? בשביל מה? כדי שלא יתעסקו עם הלוויות, יעזבו אותם, שילכו לטייל, יעשו מה שהם רוצים. אמרו, ארץ אוכלת יושביה. אומרים המרגלים, האנשים פה אנשי מידות, אתה רואה כאלה פירות? הפירות האלה מלמדים שיש כאן הרבה צדיקים, כי צדיקים שיש בהם טהרה, מצמיחים פירות. אומר להם, כלב, עלו נעלה, אנחנו נתרומם מעליהם, כמו שכתוב ברש"י, שמה? אילו היה בדורו של אברהם אבינו, היה עולה על אברהם אבינו. צדיק תמים היה בדורותיו, כשיהיה באברהם אבינו יהיה עוד יותר. אומר להם, כלב, אין לכם מה לפחד, אנחנו ניכנס לארץ ישראל, יהיה עוד יותר. אנחנו נעלה לפסגות יותר מהם, ונעלה לדרגות יותר מהם. זה מה שהרגיע אותם, כלב בן יפונה. אם ככה, אני רק רוצה לקחת עוד נקודה אחת, ובזה לסיים להיום בסייעתא דשמיא. אמרנו בתחילת השיעור, הקדוש ברוך הוא מראה לבן אדם משהו, הוא מראה לו משהו, הוא רוצה שתלמד מכל דבר. משה רבינו אומר להם, וראיתם את הארץ השמנה עם רזה, היש בה עץ עם עין. מה הוא שולח אותם לראות היש בה עץ עם עין? אומרת התורה, ויוציאו דיבת הארץ רעה. שואל הרב שמן ראש, מה זה דיבת הארץ רעה? זאת אומרת, ויוציאו דיבה על הארץ. למה דיבת הארץ רעה? חוץ מזה הוא שואל, מה זה בהתחזקתם? השמנה עם רזה, היש בה עץ עם עין, בהתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ. חזקתם, כותב לנו הרמב"ן, תהיו חזקים, אל תפחדו מכלום, כמו שאומר התנא דבליהו, תראו שאתם חזקים. התרגום אומר, תעשו חזוקה. כל אחד אומר בדרך שלו. אומר הרב דבר נפלא ביותר, ידוע לכולם, שהשינוי הראשון שהיה בבריאה, מציוויו של הקדוש ברוך הוא, היה בעצים. הקדוש ברוך הוא ציווה על העצים, להוציא טעם העץ והפרי שווה. ביום השלישי לבריאה, מה אומר הקדוש ברוך הוא? עץ פרי עושה פרי, אני רוצה שהטעם העץ וטעם הפרי יהיה שווה. העץ לא עשה את זה, מה עשה? עשה טעם העץ וטעם הפרי שונה, למה עשה? כותב החזקוני, חזקוני כותב. אמרו המלאך הממונה אל העצים, אמר, איך אתה יכול לעשות עץ ופרי אותו טעם? אם אתה תעשה עץ פרי, הטעם של העץ והפרי אותו דבר,
במקום לאכול את הפרי, יאכלו את הגזע. מה צריך לטפס למעלה, לאכול קוקוס, בשתיים וחצי קומות למעלה, להביא מנוף לכתוב קוקוס, לכבוד, ט"ו בשבט. של מה? לחתוך חתיכה מהעץ. הטעם של העץ וטעם הפרי אותו דבר, וכל אחד יוריד חתיכה מהעץ. אם כל אחד יוריד חתיכה מהעץ, אז מה יהיה? לא יהיה עצים. לא יהיה עצים. כדי שיהיה עצים, אז מה הם אמרו? אנחנו לא נוציא את טעם הפרי, זה טעם הפרי שווה. אז הם אלה לא יאכלו את העצים, יאכלו רק את הפירות, וככה נגן. מה התשובה האמיתית? אתה תעשה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לך. הקדוש ברוך הוא אומר להוציא טעם העץ, יש לך בעיה, מה יהיה עם העצים? הקדוש ברוך הוא ידאג שבעלי חיים לא יאכלו. הקדוש ברוך הוא יגיד שיהיה לזה טעם לוואי. טעם, אבל יהיה טעם לוואי. הקדוש ברוך הוא, מי שאוכל את זה, נדבק לו על השול שלושה ימים. הקדוש ברוך הוא יכול לסדר הרבה דברים. מה אתה מתערב בחשבונות? כך הוא אמר. אלה הדברים שאומר החזקוני, מרבותינו הראשונים. בא אוהב ישראל מאבטה, ואומר לו, האדמה אהבה את הבני אדם. הוא ידע שעתיד הקדוש ברוך הוא לברוא את האדם עפר מן האדמה. והאדם הראשון יחטא ויאכל מעץ הדעת. מה יהיה? האדם יחטא ויאכל מעץ הדעת, אני רוצה לספק לו אליבי. איך מספקים אליבי? אתה יודע איך מספקים אליבי? אתה תעשה, אני לא אעשה מה שהקדוש ברוך הוא ציווה. אני אוציא טעם העץ וטעם הפרי שונה. ואז כשיברו את האדם מן האדמה, שאלו אותו, איך יכול להיות שאמרת את פי הקדוש ברוך הוא? אמר לך לא לאכול מעץ הדעת, למה אכלת? מה תגיד? אתה יודע מה תגיד? ריבונו של עולם, אתה יודע ממה בראת אותי? בראת אותי ממה? מאדמה. אם בראת אותי מאדמה, אז פירוש דבר שמה? כמו שהאדמה שינתה מהציווי שאמרת לה, מה אתה מתפלא שגם אני שיניתי? נוצרתי מאדמה. האדמה הזאת דפוקה, גם אני נוצרתי דפוק. אומר האוהב ישראל מאבטה, כל מה שהאדמה עשתה את זה, כדי ללמד זכות על האדם. יפה מאוד. עד כאן דברי האוהב ישראל מאבטה. אומר משה רבינו, אני יודע שהמרגלים האלה יעשו חשבון. מה יעשו חשבון? מה? ניכנס לארץ ישראל עכשיו, צריכים לעבוד, צריכים להתפרנס, צריכים לעדור, צריכים לזרוע. ככה אנחנו במדבר. כל יום יורד מן, עננים נמצאים, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, משה רבינו מלמד אותנו תורה, אנחנו ניכנס לארץ ישראל. עדיף, נשאר במדבר, נאכל מן, מן של משה רבינו, נשתה בשלה ברוך השם, יהיה לנו מים מבארה של מרים, נלמד תורה ממשה רבינו, תענוג, נמצאים תחת ענני כבוד, מה יותר טוב מזה? אז כל מה שהם עשו, כדי להישאר במדבר, להישאר דבוקים על משה רבינו. אמר להם משה רבינו, אני כבר רואה מה אתם מתכננים. וראיתם את הארץ מהי, השמניים רזה, יש בה עצי מים. תסתכלו מה קרה לעצים ששינו מציווי הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא כשהניש את האדם, הניש גם את העצים. תלמדו מהעצים לא לעשות חשבונות, אל תעשו חשבון. כדאי לנו להישאר במדבר, כי יצא לנו מזה תועלת שיהיה ככה ויהיה ככה. אל תעשו חשבון. השם ברא את האדם ישר. תלך ישר עם הקדוש ברוך הוא, תמים תהיה עם השם אלוקיך, כמו שכתוב בגמרא במסכת חולין, אומרת הגמרא, אודום ובהימות הושיע השם, אילו בני אודום, ערומים בדעת ומשימים עצמו כבהימו. פירוש הדבר, יש להם שכל, אבל מול הציווי של הקדוש ברוך הם כמו בהמות, מה שהקדוש ברוך הוא אומר, ככה אנחנו עושים, אנחנו לא שואלים שאלות, אין לנו בעיות, הקדוש ברוך הוא עושה כל מה דוד רחמנא לטב אביד, זה היסוד הגדול. אומר להם משה רבינו, אתם הולכים להסתכל בארץ, נכון, תסתכלו עם הארץ הזאת בצורות, באנשי החזק והרפא, אבל עוד בקשה יש לי, מה הבקשה? תבדקו בבקשה, השמניים רזה, יש בה עץ, דבר ראשון לראות אם יש בה צדיקים כמשפיעים, אל תפחדו, אומר כלב, אלא נעלה, למרות שיש אנשי מידות, אלא נעלה וירשנו, אנחנו נתעלה, אל תעשו חשבונות, כדאי לנו להישאר במדבר, כי אם נשאר במדבר, נשאר צמודים למשה רבינו, נקבל ענני כבוד, נאכל מן. רבותיי, תעשו מה שהקדוש ברוך הוא יודע, כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, תהיו תמים עם השם אלוקיך, נתהלך עם הקדוש ברוך הוא בתמימות, בעזרת השם, השבת, שבת, מברכים חודש תמוז, תמוז כידוע לכולם, ראשי תיבות, זמני תשובה, ממשמשים ובאים, הקדוש ברוך הוא יחדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה, ונזכה כולנו בעזרת השם, לראות השעתה בביאת גואל צדק במהרה בימינו, אמן ואמן.